ערב טוב לכולם. אנחנו שעתיים לפני הנשיקה המפורסמת שמסעירה מיליוני גויים בעולם. ולצערנו הרב חלחלה לעולם היהודי. ולצערנו העוד יותר רב חלחלה לעולם הישראלי. לצערי הרב, לא רחוק היום שיהודים בארץ גם יחגגו קריסמס ויתחילו לשים עצים בבית. בישראל? בישראל, בישראל. פה כבר עושים את זה, המציאו לזה שם, חנוכה בוש. השם יצילנו. השאלה, הסיבה שאני אומר את מה שאני אומר, כי אדם שאין לו תוכן רוחני, אדם שחי חיי רקנות, אז מטבעו הוא חקיין. אין לו אישיות משל עצמו, אין לו עמוד שדרה של עצמו, אין לו שכל משל עצמו. שכל יש לו, אבל הוא לא עובד. הוא כבר החליד, הוא לא משתמש בו. זה מה שהגמרא קורא שוטה, בתת. שוטה זה לא מה שחושבים, איזה אחד שהמוח שלו פגוע, שהוא לא יכול לזכור שום דבר. שוטה, יש לי, תודה. שוטה זה יכול להיות אדם שהוא בעסקים הכל בסדר, אבל הוא פתאום מגיע למצב של שטות. הרי כתוב אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסת בו רוח שטות. שוטה זה בא מהמילה שטות. מה זה רוח שטות נכנסת בו? כאילו משהו בו, איך אומרים בארץ, התחרפן. היום בארץ הכל הפוך. מי שחוזר בתשובה והפסיק להיות שוטה, קוראים לו התחרפן. אבל זה באמת היה צריך להיות הפוך. מי שעוד לא ראה את האמת של החיים, הוא היה צריכים לקרוא לו שואה, אבל הכל הפוך היום. בסדר, עולם הפוך ראיתי. הגמרא אומרת שאחד נפטר, הוא חזר לחיים, מוות קליני בגמרא. ואבא שלו שאל אותו, מה ראית שם? אז תיאר לו מה שהוא ראה, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. ככה הוא שמע הכרזה בבית דין של מעלה. ואמר לו, מה עוד ראית? הוא אמר לו, עולם הפוך ראיתי. עליונים למעלה, תחתונים למטה. לעליונים למטה, תחתונים למעלה. כלומר, מי שפה בעולם הזה חשוב מאוד, שם היה אפס מאופס. ומי שפה בעולם הזה מושפל, בזוי, אני, לא שמים אליו לב, איך אומרים, חרפים ומגדפים אותו, הוא היה מאוד חשוב שם. כוונה, אלה שהם החכמים, שכל החיים שלהם השקיעו בתורה ובלימוד, בעמל התורה, בעולם הזה מי אכפת לו? מה אכפת להם שיש איזה אחד יושב בישיבה 80 שנה ולומד? אף אחד לא מעניין אותו ממנו. מעניין את האנשים, איזה אחד שיש לו חברה של מיליארד, 2 מיליארד דולר, הוא שולט בשוק ומראיינים אותו בטלוויזיה וכתבות, וכולם מקנים בו ואיזה מכונית ונהג, וכל מקום שהוא הולך עומדים בתור לקבל ממנו חתימה. אבל שרואים איזה אחד, איזה כובע, זקן, הולך ככה ברחוב, בגדים קצת פשוטים, עם איזה ספר ביד. חילונים שהולכים ברחוב, מסתכלים עליו בכלל. לא, הוא לא מעניין אותם, לא לטוב ולא לרע. לא מעניין אותו. אבל אם ראה, נגיד את, איך קוראים לו, גיידמק, לבייב, אני יודע איך קוראים לעשירים, אריסון, כל המיליונרים, מיליארדרים, רואה אותו ברחוב, ישר הוא בא אליו, שלום אדוני, מה שלומך, אפשר להציע לכם כוס קפה, אולי תיכנסו למסעדה, להצטלם, עם מי הוא רוצה להצטלם? הוא עכשיו יראה איזה אחד, איזה אברך כולל, הולך עכשיו, 30 שנה לומד מהבוקר עד הלילה, 17 שעות ביום, מלא בחוכמה, כמעיין המתגבר, ויראה איזה פלגמט מהטלוויזיה, לא יודע לכתוב את השם שלו בעברית מתוקנת, אבל יש לו איזה תוכנית עם הישבן שלו בחוץ, רואה ככה בשוק, פצח גרעינים, העיקר שהוא מפורסם, למי הוא ירוץ להצטלם? עם הפלגמט, הוא לא ירוץ לחכם, כי זה העולם, עולם השקר. זה מה שהוא אמר, זה 2000 שנה נכתב. היום זה קל וחומר, פי מיליון קל וחומר. אז עוד חיבדו חכמים. אחד הסימנים, הגמרא אומרת, לפני ביאת משיח, החוכמה תשרח. זאת אומרת, אנשים שיראו חכם, לא רק שלא יכבדו אותו, אלא איך אומרים, שרואים סירחון בורחים משם, לא רוצים לעמוד לידו. למה? הם אלרגיים לחוכמה הזאת של חוכמת התורה. חוכמה של מדע, מכבדים. חוכמה מתמטיקה, מכבדים. ספרות, שייקספיר, אבא גוריו, מכבדים. חוכמת התלמוד, התורה, מפגרים.
איראנים, פרימיטיביים. זה התגובות של העם. אז הוא אמר לו, עולם הפוך ראיתי. אמר לו, לא עולם הפוך ראית. שם ראית את עולם האמת. פה עולם הפוך, פה הכל הפוך. פה הכל הפוך. אחד שבא אומר לך, הוא יודע שאתה מחלל שבת, הוא יודע שאתה נואף, הוא יודע שאתה גנב גדול, הוא יודע שאתה מכה את אשתך, הוא יודע שאתה אבא נוראי, הוא יודע שאתה סוחר סמים, הורג ילדים, הכל הוא יודע עליך. אבל אתה נותן לו איזה צ'ק לקהילה שלו פעם בחודש, הוא בא, משבח אותך, איזה צדיק אתה, משה, בוא, למה לא באת, יש לי מסיבה, אני רוצה שתשב לידי על הבמה, ואחד שבא אומר לך, אדון משה, מתי תציל את נשמתך? הרי אתה לא בן 20, אתה כבר בן 60, עוד כמה שנים, תיפרד מהעולם. אתה יודע לאן פניך מועדות? אתה יודע מה מחכה לך? אתה יודע איזה דין אתה תיתן על כל הפשעים שלך נגד הבורא? אתה יודע מה זה המחיר לשלם לחיות נגד הבורא שנותן לך חמצן 70-80 שנה ואתה משתמש בו נגדו? אתה יודע מה פירוש לשבור את האות, אותי ביני וביניכם? מה זה שבת? אתה חושב שזה צחוק? מה זה יום לישון? תפצח גרעינים ולאכול חמין? מה זה שבת? שבת? מה זה שבת? אות אי וני וביניכם, ושאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. אני כבר אמרתי את זה 100,000 פעם ב-20 שנה האחרונות, המשפט הזה. כל פעם שאני אומר אותו, נהיה לי קצת צמרמורת בידיים כאן. ויש אנשים, לא מעניין אותם, אפילו פעם ראשונה שומעים את זה, לא מזדעזים. לב של אבן, זה מה שכתוב, החלפתי לכם את לב האבן בלב של בשר. איך אפשר שלא להזדעזע שקוראים משפט שאמר אותו בורא העולם, בורא כל העולמות, לעם, ליהודי, ליהודי הפרעוש הקטן, שמסתובב פה ברחוב, בשר ודם, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תראה כמה אכפת לי ממך. שעשיתי אתכם ברית, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. איך אתה לא מזדעזע שאתה קורא כאלה פסוקים? איך אתה לא רועד? איך אתה אומר, וואו, איפה אני חי בכלל? יש אמת, ואני חי באיזה בועה, סתם באיזה עולם מדומיין, שכל מיני אפסים למיניהם שלא קראו ספר בחיים שלהם, שולטים פה בחברה. הנה לכם דוגמה היום, סילבסטר, סילבסטר. קודם כל, אני לא רוצה עכשיו בכלל להיכנס לסילבסטר הזה שרצח יהודים והיו שונאי יהודים. אני לא רוצה בכלל להיכנס למומנט הנוצרי של החג הזה. בלי קשר עכשיו לזה. מה לנו ולזה? מה לנו? לנו יש ראש השנה, אנחנו יהודים. יש לנו שפה עברית. יש לנו לשון עברית. יש לנו חגים יהודים. מה לנו ולחגים של הגויים? למה לא נתחיל לחגוג את הרמדאן? כי זה לא כיף לצום. אם היה בזה איזה משהו מעניין, אז גם היו מתחילים לחגוג בארץ רמדאן. מה נאמר לדברים האלה? עוד מעט יחגוג חג הדרכון הסיני וחג הזה, אנשים משוממים, רקנים, אין להם תוכן. אז מה שמוצא חן בעיניהם נראה, איך אומרים באנגלית? קול. רבה, it's cool. Very cool. לא רק זה, גם שאתה מאיר להם על זה, אפילו בנימוס, כואב להם, כועסים. מה אכפת לך מה אנחנו עושים? רוצים לחגוג, רוצים לעמוד בקור של מנהטן משלוש בצהריים, לראות איזה כדור מטופש מלא באורות יורד ככה מהשמיים. כל כך משתוקקים לראות את הכדור הזה, כאילו זה מעמד הר סיני. לא יודע אם במעמד הר סיני מתלהבו ככה אותם אנשים. הרי כתוב שכל הנשמות היהודיות היו במעמד הר סיני. איך הם עומדים שם? מה קרה? כמו במגרש כדורגל. אם באמת נחשוב על השטויות שאנחנו עושים בחיים, נעשה רגע של נגיד איזה יום של חשיבה. לא חושבים על כלום, רק על השטויות שאנחנו עושים. ויש איזה מישהו פיקח שגם יאיר לך, יסביר לך איזה שטויות אתה עושה, ופתאום אתה תבין, איך לא חשבתי על זה, איך לא חשבתי על זה, איך לא חשבתי על זה, יותר מדי אהיה. בסוף אתה תתבייש, איך אומרים, בסופו של דבר, תתבייש, באמת כל החיים שלי זה שקר אחד גדול. מה ההתלהבות שבדבר? מה יש בזה? שום דבר, ראיתם פעם איך אנשים מתנהגים במגרש כדורגל? בוא רגע נחשוב בהיגיון. יש 11 בני אדם, נגד 11 בני אדם, חתיכת אור, רצים, בועטים, מוסרים, מכניסים, אחד יכניס את זה לרשת, איזה צריכות, איזה... אין, לא, לא, אלה שצורכים באצטדיון ובוכים ומתחבקים, מתחבק עם האויב שלו,
איזה צריכות, ואם מפסידים, איזה כללות, ואלימות, ואקדחים, וסכינים, ואני יודע מה, וגז מדמיע, וכאילו מלחמת, כאילו עכשיו אנחנו, מישהו בא לקחת לך את הבית. איזה התלהבות. אתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, ביום שנולד לו בן, הוא לא צרח ככה מאושר. אחרי 20 שנה שלא היה לו ילדים, 20 שנה אין לו ילדים, נולד לו ילד, היה לו איזה כמה דמעות של אושר. אבל בכדורגל כל שבת הרבה יותר. מה רואים מכאן? שאין לבן אדם סדרי עדיפויות. הוא לא יודע מה חשוב, מה עיקר, מה תפל. בסדר, נגיד שהמשחק מעניין, נו בסדר. נגיד שאתה משועמם, אז אתה, איך אומרים בארץ, שורף זמן. הרי מה זה, הארץ ששואלים בן אדם מה אתה עושה? אומר, אני יוצא לבלות. מה זה לבלות? מלשון בלי. בלי, מה זה בלי? סתם, שורפים את הזמן, זה בלי, זה לא חשוב. גם המילים מתאימות. בלי. אז זה מה שקורה היום. התרבות שלנו היא ירדה לכזו רמה נמוכה. עכשיו אתה בא לדבר עם בן אדם, אתה אומר לו את הדברים האלה, הוא חושב שאתה מטורלל. הוא מסתכל עליך, אומר, זה פנאט, זה קיצוני. אז התחלתי להגיד, בעולם העולם הזה הכל הפוך בו. אם אתה משבח את האחד החוטא, לא נקרא לו רשע, כי רשע זה אחד שעושה בכוונה. נגיד שהוא לא יודע, הוא בור ועם הארץ, בסדר, הוא לא למד, לא לימדו אותו. נגיד, נקרא לו חוטא. אתה משבח את החוטא, הוא אוהב אותך. אם אתה נותן לו ביקורת, שמע, איציק, זה לא הדרך, אתה חי בטעות, אתה עומד להתחתן עם גויה, הילדים שלך יהיו גויים, לא יהיה לך ילדים. אתה תגדל אותם, תשקיע 2-3 מיליון דולר, יום אחד תגיע לשמיים, אתה תראה שאין לך ילדים. אתה מתת רווק, רווק, ועכשיו אתה צריך לתת את הדין על ה-30 שנה האלה. וגם עלה לך מיליונים, וגם שוברים לך את הלב, אתה גם לא תראה אותם יותר. יש לזה השלכות למעשים. אתה חושב, זה צחוק, ניסו את הערובת? יש אמת, יש בורא בעולם. כתב, לא תתחתן בם. ביתך לא תיתן לבנו, ובנו לא תיקח לביתך. כי יסיר את בנך מאחריי, יש ברוך הוא פסוקים מפורשים, אין לך רשות להתחתן עם עמים אחרים. אתה VIP קלאב, מה אתה חושב, אני בחרתי אותך בשביל שתהיה כאחד האדם? אני בחרתי אתכם לנציגים שלי בעולם, אתם עם מיוחד. ממלכת כהנים גוי קדוש, כי גוי קדוש אתה להשם אלוקיך, כי קדוש אני, קדושים תהיו, כי קדוש אני. מה זה קדוש? מה פירוש המילה קדוש? שם מסכה וגידל פאות וזקן ועושה ככה הצגות או איזה תרבוש. ככה חושבים הטיפשים, חושבים שמי שיש לו איזה דמות ככה רוחנית, אז הוא קדוש. קדוש יכול להיות אחד בלי זקן, בלי פאות, כיפה, לא מי יודע מה, לא תרבוש, לא כלום. אבל כל החיים שלו חי חיי קדושה. מה זה קדושה? בוא נבין, מה זה קדושה? מה זה הולי? באנגלית, הולי, שאומרים הולי. מה הפירוש המילה קדושה? הרבה פעמים הפירוש לאנגלית מאבד את האמת מהמילה המקורית. זה פרוש. קדושים פירושו מובדלים משאר העולם. מובדלים, מיוחדים. אתה מיוחד, יש בך ייחוד שאין אותם בעמים האחרים. יש פסוק בתנ"ך, אתם יודעים, כל מה שאני אומר זה לא מדעתי. אם אתם כועסים, אל תכעסו עליי. הכעס שלכם מופנק ישירות כלפי זה שנתן את התורה. זה שנתן לנביאים את הנודים. זה בורא עולם, זה לא אני. אני אגיד לכם מה שכתוב בתורה. מוצא חן ביניכם, הרווחתם. לא מוצא חן, העצה שלי אליכם, תדאגו שכן נמצא חן. אתם לא רוצים. עם כשעורף, אין בעיה. אני לא הולך איתך למלחמה. אבל לפחות שאתה כועס על מישהו, תדע שהכעס שלך הוא לא אליי. אני בכלל לא כתובת פה. איך אומרים, אני נכנסתי לפה, איך שאני יוצא, תשכחו שהייתי פה. רק תזכרו מה שקראתי לכם מהתורה. זהו, השאר זה לא משנה. שבא לך הדבר ומביא לך מכתב מה-IRS, לא עלינו. אתה זוכר את הפרצוף שלו? אכפת לך ממנו? מי הוא, מה הוא? אתה עכשיו מבין, חרב עליך עולמך, זה מה שכרגע מעניין אותך. כולך רועד, כולך בבעיות, עוד שנה אני כבר בבית סוהר, אתה כבר מדמיין כל מיני דברים, מי יודע מה יהיה עכשיו, מה יגלו עלינו. זה מה, אכפת לך עכשיו מהדבר? מה אתה צועק אליו? טיפש שכמוך, רשע, מה אתה מביא לי כזה בשורה? אתה מבין שהוא עושה את עבודתו, מה אתה, אתה לא כועס עליו. רופא שמצא אצל אדם גידול, הוא מרביץ לרופא? אם הוא שותה, כן. אם הוא בר דעת, אומר לדוקטור, תודה רבה שגילית לי מה מצבי. אבל היום בעולם הכל הפוך. לרופאים עוד מודים, נכון? לא תמיד, יש כאלה גם מרביצים להם, כן. אבל בדרך כלל, אם רופא אומר לך שאתה חולה, אתה אומר, תודה רבה, תודה שגילית את זה.
ניתוח, אתה אומר לו תודה רבה, למרות שחתך אותך לחתיכות, אתה אומר לו תודה רבה, כי אתה מבין, למרות הכאב והפסטריישן והתסכול, למרות זאת אתה מבין שהוא רוצה לטובתך. אבל כשזה מגיע לתורה, תמיד הדרשנים הם הכתובת לתסכול. תמיד. תמיד מלכלכים עליהם, תמיד כותבים עליהם, תמיד מדברים אחרי גבם. במקום לנשק להם את הידיים ואת הרגליים שמסכימים להגיד לך את האמת, ולחלוק איתך את החוכמה שיש בתורה שאתה עוד לא זכית ללמוד, מה עושים? כל החיים יורדים לחייהם ונלחמים בהם ומפגינים נגדם. מה זאת אומרת? למה? כי אדם קשה לו להודות, אני לוזר. קשה לו. לכן הוא בכל דרך לא יודע. קשה, זה נדיר. כמה פעמים ראיתם שנתת מוסר לאיזה נער, למה אתה נוגע בסמים? למה אתה עושה ככה? למה אתה בא בארבע בבוקר? למה אתה לא קם בבוקר עד 12 בבוקר? למה אתה לא לומד? למה עוד מעט אתה תהיה זרוק ברחובות, תהיה הומלס? למה אתה עושה ככה? למה אתה אלים? ולמה אתה מקלל? ולמה אתה מתלבש ככה? ולמה ולמה ולמה? כמה פעמים הילד אומר, כן, אבא, אתה צודק, אני באמת מצבי לא טוב. אני באמת חייב לעבוד על עצמי. תעזור לי, אני רוצה להשתפר. זה נדיר. כולם, אתה לא מבין, עזוב אותי, נמאס לי, אוף. הוא לא אומר אני אפס, לא אומר אני חי בטעות. זה נדיר. לפעמים זה קורה, לפעמים, לכן אני מאוד מאוד מתפעל שזה קורה. לפעמים, אחד כותב לי מכתב, אומר לי, אני שמעתי הרצאה שלך, עכשיו הבנתי באמת שכל החיים שלי זה הכל טעות אחת גדולה. עכשיו הבנתי, אז איך אני מתחיל? תסביר לי מה לעשות. אני מתפעל מאוד, אומר וואו. תראה מה זה, סוף סוף יש קצת אנשים שמפעילים את הראש. אומר, איך אני אעשה? מאיפה אני מתחיל? מה הסדר? מה הכי דחוף? מה להתחיל? שבת? לאכול כשר? ללכת לישיבה? מה לעשות? תסביר לי מה לעשות. אני מיד כותב לו מכתב ארוך עם הוראות. תתחיל מזה, תשמע את הסדרה הזאת, אחר כך את זה, תקנה את הספר הזה, תלך איפה אתה גר, אומר לי איפה הוא גר, אני משולח אותו למקום מסוים, תלך תבקש שילמדו אותך שעתיים ביום, ילמדו אותך את היסודות של החיים. מה זה יהדות? יהדות זה לא דת, שלא יהיה לכם טעויות פה. דת במילון פירושו פולחן לאל, שעובדים כמשרתים את האל, כאילו לאל חסר איזה משהו, ועכשיו הוא צריך שנשרת אותו. חס ושלום, מי שחושב כזה דבר. מה פתאום? כתוב למענך, כל המצוות שנתתי לך זה לטובתך, מה אתה, אני צריך אותך? אם כתוב, אם חטאת, מה תעשה לו? ואם צדקת, מה תוסיף לו? יש איזה פסוק, אני לא זוכר בדיוק את כל המילים, בנביא, באיוב כתוב. זאת אומרת, הפירוש הסופי של הפסוק, אם אתה עושה עבירות, אתה לא מזיז לי. ואם אתה עושה מצוות, אתה גם לא מזיז לי. הכוונה, לא מזיז לי, הכוונה, אני שלם איתך או בלעדיך. אם תעשה מצוות, אני אותו בורא. ואם תעשה עבירות, גם אני אותו בורא. אתה לא יכול להוסיף לי, אתה לא יכול לגרוע ממני, אתה לא יכול לשנות אותי. אני מושלם. הייתי תמיד מושלם. אני המושלם הרוחני, אני כל יכול. אני לא תלוי בכלום, אין לי מגבלות. באמת, לכל מה שתעשה, זה הכל לטובתך. אני עשיתי פה מערכת של חוקים, נתתי תורה מלשון הוראה. למענך, אתה לא עושה לי טובות. אני לא צריך לך כלום. מה אתה חושב שאם אתה קורא ואתה מתפלל ואומר תודה על האוכל שאתה אוכל, אני צריך את זה ממך? ואם לא תגיד לי תודה, אני אשב ויפקה? מה, אני לא ישן בלילה? מה אתה באמת חושב שזה? שזה הבוס שלך שמחכה לתודה, אם לא, הוא לא ישן בלילה מרוב עצבים? זה מה שאנשים חושבים. חושבים על קדוש ברוך הוא, זה איזה חבר שלהם מהשכונה. עשה איתם טירונות. לא מבינים, אנשים כלל לא מבינים מה זה בורא. יש לי הרצאה באינטרנט, היא נהייתה להיט. Who is God? באנגלית. אף אחד בכלל לא ידע מי זה השם. פיש, לא הבנו. עכשיו אנחנו רק מבינים מה זה. הרי הילדים הקטנים, אחד השאלות הראשונות שהם שואלים את ההורים שלהם, מה הם? מה הם שואלים? שהם מתחילים לדבר על הבורא, הילדים. מה הם שואלים? אפילו בגן חילוני. שואלים את הגננת, מה הם שואלים? Who made God? מי עשה את הקדוש ברוך הוא? נכון, עכשיו, שילד שואל את זה, זה לגיטימי לחלוטין. מה הוא מבין מסכן? הוא לא הבין כלום. אבל כשאדם בן 40-50 שואל את זה, אוי לבושה ואוי לחלימה. עכשיו, באימות שהיה לי עם הסקפטים האלו שבאו במנהטן, האימות שהיה לנו,
העוזר של המתעמת שאל אותי את השאלה הזאת. בן אדם בן 60, לא יודע, אני חושב שהוא גם דוקטור או פרמסיסט גדול, שני עשירים כקורח, והם לא יודעים גרם של יהדות, אין להם כלום. הוא שואל אותי, who made God? הוא שואל אותי. אז כשהילד שואל אותך, אתה מבין? אחד בן 60 עוד מעט שואל אותך, אוי לבושה, אוי לכלימה. אמרתי לו, השאלה שלך היא לא לגיטימית. היא נובעת מבורות. אין לך את הידע הבסיסי, בגלל זה זה הביא אותך לשאלה הזאת. כל המקור של השאלה זה אי הבנה בסיסית, בכיתה א' מבינים יותר. אני לא אמרתי לו את זה בצורה פוגעת, הסברתי לו את זה בהתנצלות. אז הצלחתי להסביר לו, אמרתי לו, תראה, ששואלים מי עשה, זה אפשר לשאול רק על חומר. דבר שהוא חומרי. מקום שיש חומר, יש זמן. מקום שיש זמן, יש התחלה ויש סוף. יש התקדמות הזמן. זה בין שנה, בין 30, בין 70, בין 700, בין 1,000, בין מיליון. בזמן יש התחלה ויש סוף. יכול להיות שהסוף יהיה עוד 100 מיליון שנה, עוד מיליארד שנה. אבל יש התחלה, זה בטוח. מה זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? בראשית, באנגלית מה אומרים? In the beginning. המילה in the beginning, הכוונה בהתחלה. ברגע שהתורה נפתחת בהתחלה השם ברא את השמיים ואת הארץ, מיד מבינים שהמשפט הזה תלוי בזמן. הרמב"ן מסביר, זה בראשית תחילת בריאת הזמן. תזכרו, מה פירוש המילה הזאת? עכשיו שהקדוש ברוך הוא, איך שנוצר החומר יש מאין, לא היה חומר, אין חומר, אין, יש חלל, יש רק השם לבדו בעולמו. פתאום נהיה חומר, נהיה אבן, נהיה עצים, נהיה מים, זה חומר. נהיה חומר, בשנייה שנהיה חומר, השעון התחיל לתקתק, 0-1, 0-2, 0-3, שניות. התחיל הזמן, אותו זמן שהיה אז, אותו זמן השתנה היום, לא השתנה שום דבר, זה מערכת. מה זה זמן? זה תנועת הכוכבים, זה זמן. לפי זה אנחנו מודדים זמן, חודשים, שבועות, שנים וכו', כן? ממילא, רק כיוון שנוצר החומר, יש התחלה. במקום שאף פעם לא היה חומר, אין כזה דבר התחלה. ואם אין התחלה, לא שואלים מי עשה. רק במקום שיש התחלה, זאת אומרת שיש חומר, אז שואלים מי עשה. דבר שהוא רוחני, שאין לנו הבנה מה זה בכלל, אין כזה דבר מי עשה, זה דבר נצחי, גם הנשמה היא נצחית. הקדוש ברוך הוא נצחי, הוא תמיד היה. דרך אגב, שתדעו לכם שהמדענים, עד לפני כמה שנים, בכל העולם, נחלקו בסוגיה חשובה. חלק אמרו ימין, חלק אמרו שמאל. מה הסוגיה? אם העולם התחיל או שתמיד היה. מחלוקת מפורסמת בעולם המדע. חלק מהמדענים סברו שהעולם תמיד היה. תמיד היה. וחלק אמרו, אין כזה דבר. לעולם יש בורא, יוצר, לא יודעים מי הוא, אנחנו לא דתיים, זה לא ענייננו עכשיו מי. אבל יש יוצר, והייתה גם התחלה. באמת זה פלא ענק בעיניי, איך קבוצה גדולה של מדענים היו כל כך טיפשים. זה ממש פלא בעיניי. מי יכול להגיד על מצלמה עלובה שהיא הייתה תמיד? הרי אתה רואה שיש כאן מתכנן, מישהו שתכנן אותה, מישהו שם את הדברים פה ביחד. איך אפשר להגיד שזה היה תמיד לבד? מה זאת אומרת, זה היה תמיד? הרי זה דבר חומרי. העולם הוא דבר חומרי. אלא המדענים היו נבוכים. הם ידעו שאם הם יגידו שלעולם יש בורא, אז ממילא יתחילו לחקור אותם. אז מי זה הבורא? לא ייתכן שהוא ברא עולם לתוהו. ואז זה יאלץ אותם ללכת לכיוון הדת. המדענים השניים אמרו, אין לנו שום בעיה לחיות בקונפליקט. מודים שיש לעולם בורא, מכחישים שיש לבורא קשר לתורה וליהדות. מה זה אומר? ויש בורא, אז מה? אבל השכל הרי מחייב שאם יש בורא, מיד שואלים, אז למה הוא ברא? לעולם לא נברא משהו סתם. אין, שום דבר לעולם בעולם לא תמצא חפץ שנברא סתם על ידי מישהו. אין כזה דבר. תמיד הייתה תכלית, תמיד היה תכנון, תמיד היה רצון. רצון, תכנון, תכלית, יצירה. זה, יש סדר בדברים. אין קודם כל יצירה ואחרי זה בא הרצון. מה פתאום? קודם כל יש רצון. אני רוצה כאן אור. יפה מאוד. עכשיו איך אני אעשה אור?
אני מתחיל לתכנן, איך אני אביא חוט להט, אני אשים אותו עם חשמל, זה יעלית אותו, יהיה כאן אש, אש מביאה אור, תכנון. אחר כך עוברים לשלב היצור עצמו, איך מייצרים, איך מחברים, הכל שיהיה נכון, שלא יהיה תקלות. ואחר כך התכלית מגיעה להגשמה. עכשיו, שאנחנו רואים על עצמנו שאנחנו הדבר הכי חשוב בעולם, אין יותר חשוב מהאדם, הוא שולט בכל חומרי הטבע. עכשיו, השאלה היא כזאת, הייתכן שהבורא שם אותנו כאן לשלוט בטבע, אז מה התכלית? עכשיו, ממילא אנחנו עדיין לא יודעים מהתורה, לא שמענו, אנחנו גרים בזימבבואה, לא יודע, בג'ונגל. לא שמענו על מעמד הר סיני שמיליוני יהודים קיבלו תורה, לא שמענו מזה. האם חייבים לשמוע על מעמד הר סיני לדעת שלעולם יש תכלית? מה פתאום? רואים שהעולם מתוכנן בצורה מופלאה, מה זה? הכל פה מתוכנן, חמצן, מים, כל מה שצריך. אז רואים שהכל כבר מתוכנן לאדם. עכשיו, אני רואה שאני הכי חשוב בעולם, הכל נברא בשבילי. אז ממילא הייתי חושב, הסיבה שהבורא שם אותי פה כדי ליהנות מהחיים. כמו שאומרים החילונים, אכול ושתו, כי מחר נמות. תהנה מהרגע, עזוב אותך, חיים פעם אחת, אחי. נכון? כמה פעמים שמעתם את המשפט הזה? מי שאומר לכם, מיד תקנו אותו, מה פתאום חיים פעם אחת? אתה כבר היית פה כמה פעמים בגופות שונים. מי אמר לך? מאיפה אתה יודע? בוא, ניקח אותך לפר הפסיכולוג, 5 דקות הוא יפנט אותך, ותראה שאתה מדבר בשפות שאתה לא מכיר מהחיים הקודמים שלך. גם ישאל אותך, איפה אתה? תגיד לו, אני עכשיו בצרפת, מה לך ולצרפת? אתה לא מבין מילה בצרפתית. ישאל אותך מה, איזה שנה, יגיד לך 1930. מה, איך קוראים לך? פרנסואה. איפה אתה גר? פריס. איזה רחוב כך? איפה אתה עכשיו? תחנת רכבת במטרו. מה לי ומה זה? איך זה יכול להיות? זה מדע מדויק, והפנתו מיליוני אנשים בעולם. הם מדברים בשפות, אישה מדברת בקוד של גבר, גבר מדבר בקוד של אישה, אנשים מדברים בשפות שאחר כך בהקלטה הם מתפלים, מה אני אומר? אני לא מבין מה אני אומר. דברים מוכחים, אתה יכול לראות, האינטרנט מלא בזה. רק מה, אנשים בורחים מהאמת. בורחים. איך שאתה מדבר על גלגולים, כל הרשעים קופצים וצובחים ונובחים בלי סוף. תראה איך הם נלחמים נגד הדבר הזה. למה? כי ברגע שהם מודים שיש גלגולים, או, רגע, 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 אז הדתיים האלה צדקו כל הזמן. מה? הרי הזוהר אמר שיש גלגולים. והארי הקדוש כתב ספר שלם, שער הגלגולים. אז מה, הדתיים ידעו תמיד? איך הפרימיטיבים ידעו מה שאנחנו רק מגלים עכשיו בשלושים שנה האחרונות? זה הורג אותם. אז הם מכחישים בכל מחיר. אתם צריכים לראות איזה מלחמות נלחמים בי על זה שאני מסביר שהילדים האוטיסטים זה נשמות של צדיקים, שנשאר להם קצת מות לתקן וגלגלו אותם במצב הזה. הם חיים חיים קצרים והולכים לגן עדן שלהם. תראו איזה מלחמות. מה אתה פוגע להם ברגשות? אנשים לא מנסים להבין מה אתה אומר בכלל. למי יש כוונה לפגוע בילד אוטיסט מסכן? מי? למי? איזה אינטרס יש לדרשן שמדבר עכשיו לפגוע ברגשות של מישהו? מה זה? זה התכלית של השיחה שלו? כל התכלית של השיחה שלו, להסביר להורים, אין לכם מה להצטער. יש לכם נשמה של צדיק גדול. הוא כבר 99% גמר. נשאר לו עוד קצת לתקן עניינים של לשון הרע ורכילות. הוא אמר עם זה, והוא הולך לגן עדן. אדרבה, הפוך, הילדים שלכם הנורמליים, שהם רגילים, הם במצב הרבה יותר גרוע מבחינה רוחנית, יש להם הרבה יותר לתקן. אבל הוא כבר אין לו בחירה, אתה רואה? הוא פגוע מוח, אין לו בחירה. הוא צריך להיות כאן כך וכך שנים, והוא הולך למקום שכולנו חולמים עליו. אז מי צריך לרחם על מי? האוטיסט עלינו או אנחנו עליו? איך אמר לי הילד האוטיסט לפני 15 שנה? אומר לי, אל תדאג לי. אני אמרתי לו, אני מרגיש צער מאוד שאתה אומר שאתה עובר 1,000 עינויים בדקה. אמר לי, אל תדאג לי, תדאג לעצמך. מצבי יותר טוב משלך. לי יש עוד קצת לתקן וגמרתי, לכם יש עוד הרבה יותר. דיבר בלשון רבים, לא עליי, בכלל, על האנשים שחיים פה. אני שמתי סרט אצלי בדף של הפייסבוק לפני 3 שבועות. אנשים קיבלו אלם, משפחה חילונית, יש להם ילד אוטיסט, התחילו לתקשר איתו עם המחשב. אמר להם, השם שלח אותי ככה לעולם. והם לא שומרי שבת, לא כלום. אמרו לו, מה זאת אומרת? למה שלח אותך ככה? הוא אומר, חזרתי בגלגול. למה חזרת בגלגול? כי אמרתי דברים שאסור להגיד. מה אמרת? שאלו אותו. תראו בעצמכם את הסרטון, לא צריכים להאמין לי. תראו, תלכו לנצי בדף, תלכו 3 שבועות אחורה, תמצאו את זה. ולכן מה שהיה לו שם, למה? אומר, למה? למה השם שלח אותך? אומר, אני דיברתי דברים שאסור להגיד. לא ויתרו לו,
רואים, מראים שם את אחותו, מדברת איתו. הוא עונה עם המחשב ככה. אומרת לו, מה דיברת שאסור להגיד? אומר, אמרתי דברים שאסור להגיד על אנשים. אמרו לו, מה אמרת? אמרתי דברים לשון הרע. דיברתי לשון הרע על אנשים. אומרים לו, נו, ואומר, בגלל זה התגלגלתי ככה כדי לתקן, אני פה בתיקון. והם מספרים עכשיו לצלם, שהם כולם חזרו בתשובה בזכות האוטיסט הזה. זאת אומרת, אם לא היה להם ילד אוטיסט, הם לעולם לא היו מגלים את זה. לרבנים הם לא היו הולכים לשמוע את זה. ובא להם מישהו מהמשפחה שהחזיר אותם. החזיר אותם בתשובה. יום אחד אני סיפרתי על איזה אורח שהיה לי מפילדלפיה בבית. זה הפעם הראשונה בחיים שלי ששמעתי על הילדים האוטיסטים. היה לפני 17 שנה, 16 שנה, משהו כזה. בא אליי לשבת. והוא סיפר לי שהיה בזיכרון יעקב. הוא היה צריך איזה חלק למחשב שלו, אמרו לו, היבואן זה בזיכרון, ללך לרחוב כך וכך. הלך לשם, הוא רואה קבוצה של ילדים מסביב לילד אוטיסט. ילדים רגילים בשכונה, שואלים אותו את האוטיסט, איך קוראים לי רובן? איך קוראים לי אבי? איך קוראים לי איציק? איך קוראים לי? כל השמות של הילדים הוא יודע. כל ילד שמופיע, איך קוראים לי הוא יודע. הוא לא ראה אותם מעולם. הוא ככה, מספר לי את זה, האורח שלי, אומר לי, קיבלתי הלם, באתי לילד, אמרתי לילד, אתם שומעים? אמרתי לילד, איך קוראים לי? אומר לי את השם שלו, אומר לי את השם שלי. עיר, ברוך, היי עיר. כן, יש לכם עוד כיסאות? או הנה, יש שם מונקאות של סורן רוב. כן, כן, הנה פה, פה. תודה. שב, שב, תרגיש שם, הנה יש שם על הספה, תעשו לו מקום. ברוך השם. איך קוראים לי? אומר לו את השם. עכשיו הבחור הזה קנה את החלק, והוא חושב, איך הילד ידע איך קוראים לי? הוא פגוע מוח, הוא מעולם לא ראה אותי. והוא חושב לעצמו, איך זה ייתכן? הוא לא ידע גם כן בעצמו שיש כזה דבר נשמות של ילדים אוטיסטים. הוא עולה למכונית, הוא בא לצאת מזיכרון, הוא רואה איזה חרדי יוצר טרמפ. אמר, נעשה חסד, ניקח אותו טרמפ. עצר לו, לאן אתה צריך? אומר, לרחוב כך וכך. אומר, בסדר. הוא מספר לו לנהג, לנוסע, אומר לו, עכשיו ראיתי דבר, אני עמום. מספר לו על הילד, אומר לו, האיש, זה הילד הזה, זה הבן שלי. אתה רוצה לבוא אליי הביתה לדבר איתו? הוא יודע הרבה דברים, יגיד לך הרבה דברים. אמר לו, כן. באו הביתה, הלכו, הביאו את הילד. דיבר עם הילד, הילד התחיל להתקיף אותו. אומר לו, תתבייש לך, אתה איש מזויף. והוא עם זקן, כיפה גדולה, בעל תשובה, לומד כל יום תורה. לא איזה סתם דתי לוני. באמת חזר בתשובה. אומר לו, למה אני מזויף? אומר לו, אתה יש לך עסק של יהלומים מזויפים, בגלל שכל הקליינט שלך הם אנשים מושחתים ושקרנים וחיים בשקר, ומרוב שאתה עסוק כל הזמן בלמצוא להם את הזיופים שהם רוצים, נהיית כמותם. הילד הוא קורע אותו, הוא נותן לו תשובות. וככה פעם ראשונה אני שמעתי את הדבר הזה בחיי. כשאני סיפרתי את הסיפור הזה, אחד שלח לי לפני כמה ימים אימייל, אומר לי, הילד הזה בזיכרון שאתה מדבר אליי, גדלתי בשכונה יחד איתו. אני שכן שלו. אחד שמע את ההרצאה, אומר, אני מכיר אותם, כל מה שאתה אומר זה אמת ויש עוד הרבה יותר. הכל הוא יודע על אנשים, הכל, זה נשמה. אני הבאתי את אמא של אשתי. אמרתי לה, אני רוצה שתראי משהו. אמריקאית, אשכנזיה, גדלה במנהטן כל החיים שלה. נולדה באמריקה. זאת אומרת, זה כבר דור שלישי באמריקאים. אמרתי, אני רוצה שתראה מה זה. איך אומרים, תמונה אחת שווה אלף מילים. עכשיו אני מסביר לכם את כל זה. אתם לוקחים את זה בערבון מוגבל. אם הייתם רואים את זה דקה, הייתם רועדים. היום זה מדהים, מבהיל. בכלל, לראות את כל המראה הזה, הילד היה מחזיק מחוות מלא בשמן, חצילים מטוגנים בפנים, הוא מרים את החצילים, זה נוזל השמן כמו מים. הוא אוכל את זה ומתלכלך, ואחותו ככה לוחצת לו על האוזן, כאילו להרגיע אותו, כי הוא כל רגע קם והולך, והוא רוצה לרוץ לרחוב, לא אכפת לו, הוא רץ, מכוניות, מסעיות, הוא הולך, זה מראה מביל, ואבא שלו רב גדול, כל הבית מלא ספרים, כל הספרים קרועים, אתם יודעים, הצדדים של הספרים, אין שמות, הכל הוא תלש,
הכל. אז איך שהיא נכנסה, עוד היא לא הספיקה להיכנס. ישר. מתחילה להגיד לה מי היא ומה היא, והיא חשבה ככה ורצית לה ככה, ואף אחד לא יוציא אותך מהזה, זה הכל דמיונות. התחילה להגיד לה דברים, קיבלה אלם. אמר לי, אני רוצה לדבר עם אשתך, אומר לי. תביא את אשתך, מה? אני חושב, הביא את אשתי שעתיים ממונסי לברוקלי. אמרתי לו, מה אתה צריך לדבר עם אשתי? ילד מ-12 אוטיס. אומר לי, יש לה שאלה שמפריעה לה, שרק אני יכול לתת לה את התשובה לזה. אמרתי, מעניין מה זה, להיות הייתי במתח, שבוע ימים. הבאתי אותה, עכשיו הבית כזה קטן, הסלון שם, חצי מהמטבח פה. ככה, קטנצ'יק מאוד, אין מקום לשבת, שלושה אנשים והוא, זהו, זה כל הסלון. קטנצ'יק מאוד, בתים של ברוקלין, קטנים. אז אי אפשר להישאר כולם, אז צריכים לחכות בחוץ. יש מסדרון כזה, נכנסים ישר לסלון, חלק יש מטבח. אז אנחנו לא יכולנו להיכנס ביחד. איך אומרים? One at a time. יש את המתקשרת שמחזיקה את היד שלו לכיוון האותיות, ויש את הבן אדם, והוא שלושה, זהו, קטנצ'יק. איך שאשתי נכנסה, התחיל להדפיס לה. שלום. ידעת השם שלה, אומר לה, את באה מצדיק בשם כך וכמה, זה דברים מבילים. אמר, עכשיו אני בחוץ, הוא לא ראה, אני לא נכנסתי בכלל, אני עומד בחוץ ברחוב בבורו פארק. אומר לה, ביקשתי מבעלך שיביא אותך, בגלל שאת חושבת, בעלי הולך כל לילה להרצאות, לסמינרים, מחזיר אנשים בתשובה, ואני... עקרת בית רגילה. מה ההבדל ביני לבין כל הנשים? מבשלות, מגדלות ילדים. אז כביכול, בעלי עושה הכל, ואני סתם עקרת בית. אני רוצה שתדעי שזה לא נכון. אשתו כגופו. כל מה שבעלך ירוויח, הולך אלייך באותה מידה. אין לך מה לפחד, ככה אמר לה. הכל זה ביחד, יחידה אחת. שומעים? ואני אחר כך שאלתי אותה, זה נכון שככה, ככה זה? היא אמרה, כן, אני חשבתי על הדבר הזה. אחר כך אמא שלה נכנסה, ומכל העניין הזה, הבאתי איזה בן אדם אחד לשם. תשמעו מה זה, תראו מה זה, כמה האמת היא ברורה תזכה למצוות. כמה קל לראות את האמת. הבאתי איזה אחד שהיה חוקר במשטרה צבאית בארץ. בן אדם פייטר רציני כזה, בן אדם... משכמו ומעלה, איך אומרים מלח הארץ, לא עזב אותי, אתה חייב לקחת אותי, אתה חייב לקחת אותי, אתה חייב לקחת אותי. אמרתי, טוב, אני אקח אותך לשם. לקחתי אותו לשם, הבן אדם יצא בוכה. עכשיו אנחנו עומדים ברחוב, אמרתי לכם, one at a time, כל פעם נכנס מישהו. הבן אדם כזה, מצ'ו, יצא בוכה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, הוא הרג אותי עכשיו, זהו. אמרתי לו, מה? תשמע, מה הוא אומר? מה הוא מספר? הוא אומר, ידעתי, ידעתי. כל מה שהוא אומר לי, חשדתי. קודם כל, שני דברים הוא אמר לו. הוא נכנס לתוך הבית, הוא אומר לו, טיפש. ככה הוא מדפיס לו, טיפש, בעצבים. טק, טק, טק. טיפש מי שחושב שחיים ומוות זה ביד בני אדם. למה אתה מצטער על אמא שלך? הגיע זמנה להיפטר, זה לא, למה? הוא אומר, החבר שלי אומר, כשאני באתי הביתה, ראיתי את אמא שלי ככה, קרה לה איזה התקף, והייתי בהלם כמה דקות, לא ידעתי מה לעשות, רואה את כולי, לא מתקשר לאמבולנס, שום דבר. ועד שהתקשרתי 911, ועד שהם הגיעו, אז אמר לו, אם היינו מגיעים אולי כמה דקות קודם, היינו מצליחים להציל את החיים. אז החבר הזה שלי היה אוכל את הלב שלו, שאימא שלו נפטרה בגלל שהוא קפא לכמה דקות. היה מסתובב עם מועקה. ישר איך שהוא נכנס, קורא למחשבות שלו, התחיל להתקיף אותו. מה אתה חושב שהחיים ומוות זה בידך? אחר כך הוא אמר לו, תוציא את התועבה מהבית. אז החבר הזה שלי אמר לו, אני חזרתי בתשובה, אין לי שום תועבה בבית. אומר לו, תוציא את התועבה מהבית. הוא אומר לו, על מה אתה מתכוון? טלוויזיה? אין לי טלוויזיה. הוא אומר, תוציא, רק ככה עונה לו, תוציא את התועבה מהבית. הוא אומר לו, אין לי פסלים בבית. הוא אומר לו, תוציא את התועבה מהבית. אין לי זה, אין לי זה, אין לי זה, אין לו כלום. בסוף הוא אומר לו, אתה מתכוון לאשתי? הוא אומר לו, אשתך לא אשתך, יש את איש.
מה מתברר? שהאישה האמריקאית הזאת, שרב אחד הזהיר אותו לא להתחתן איתה, והרב הזה אמר לי, אל תלך לחופה, תיזהר. אני התבאשתי לשאול למה. אומר לי, החופה מאיזה שם מתחילה? אמרתי לו, 8. הוא אומר, תבוא 9:30 לחתונה. שלא תהיה שם בחופה, אומר לי. ואני מדבר איתכם לפני, אני לא יודע כמה, 15-16 שנה. אז אומר לו, אשתך יש את איש. מה מתברר? שהאישה הזאת הייתה נשואה לזה אחת, אמריקאי עם אמריקאי. יום אחד היה ביניהם ריב, האמריקאי לא רוצה לתת לה גט. נקמה. יש כאלה גברים אפסים. לא תהי איתי, תמותי רווקה. לא אכפת לו להרוס לה את החיים, לענות אותה, אין להם דין, אין להם דיין לאנשים האלה. אמר לה, לא נותן לך גט. עכשיו, היא הייתה אז צעירה, מה היא תעשה? מה, תשאר עכשיו עד גיל 50 רווקה? רוצה להתחתן מחדש, אין לה ילדים, אין לה כלום. הלכה הביאה ידית שלה עם איידי מזויף לאיזה בית דין, באיזה מדינה מסוימת פה באמריקה, והוא טוען שהוא הבעל, ומביא תעודת זהות, ואיידי מזויף, לא יודע, רישיון, לא יודע מה הוא הביא. נכנס לבית דין, למה אתם רוצים להתגרש, כך וכך, הכל מבויה. והאמינו שזה הבעל, מה הם יודעים? מה, הם נביאים? לא יודעים. ראו את הניירות, הכל מתאים, נתן לה גט, והיא הלכה, והיא יש לה גט. והחבר הזה שלי, הוא היה חוקר, הוא לא פרייר, הוא יודע, הוא קולט דברים, משהו פה חשוב, הוא הורג את עצמו. בינתיים הוליד ילד לעולם, הילד הזה ממזר. עכשיו הוא בא אליו, הוא אומר לו, תוציא את התואבה מהבית. הכל התברר. ובאמת, הוא התגרש מנה, אחר כך השם שלח לו אישה כשרה, צדיקה וילדים, והכל הסתדר על מקומו בשלום. אבל איך אומרים, מעוות לא יוכל לתקון, את הנזק שנעשה, נעשה. אז אנשים צועקים, מה אתה מדבר על אותו? מה אתה מבין מהחיים שלך? מה בחיים שלך למדת שאתה בכלל מבין? קראת פעם בחיים שלך זוהר? קראת מה זה שער הגלגולים לארי הקדוש? ראית איזה דברים כתובים שם, מעשים שהיו? רב יהודה לב, אריה לב ממודינה, היה רב אחד איטלקי בוונציה, הוא חי לפני 500 שנה, הוא כותב בספר שלו לפני 500 שנה, ואנוכי לא האמנתי בתורת הגלגול, ואפילו זלזלתי בכך. עד שבא מעשה לידי, שכנה במקום מגוריי, קראה לי לעשות צידוק הדין לתינוק בן 6 חודשים, שהיה נמק במיטתו, ככה הוא כותב. היה לו איזה שכנה, כבוד הרב, כבוד הרב, הילד שלי עומד למות כל רגע. בוא, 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 תעשה צידוק הדין, הנשמה עומדת לצאת. באתי למקום, התחלתי לקרוא פרקי תהילים, כל מה שצריך להגיד בזמן שהנשמה יוצאת, והילד פתח את פי ואמר, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ונפטר. ילד בן 6 חודשים. ואם אתם מתפלאים, זה לא קורה רק אצל היהודים, זה גם קורה אצל הגויים. היה גוי בפורטוגל, תינוק, צעק, ויבה חואן משהו, שם, זה שם ספרדי בפורטוגל, שכביכול הוא המלך, ומת התינוק. ואחרי כמה ימים, החואן הזה נהיה מלך פורטוגל, לפני הרבה שנים. זה כתוב בספרות. פתאום תינוק מותח את הפה, אומר איזה משהו ומת. דברים לא מובנים, לא יודע מה זה, אל תשאלו אותי מה זה. תינוק לא יודע לדבר. זה הנשמה, מגלגול שעבר. טוב, נחזור לעניין שלנו. אנחנו, ברגע שאין לנו תרבות, אז אנחנו מכניסים תרבויות זרות לפורקלור, לחיים שלנו. בגלל זה אצלנו בעולם אנשים זוגדים לכל מיני שטויות. תראו איך כל... למשל, אתמול הראו לי סרטון של אישה אמריקאית מטקסס שחזרה בתשובה. כיסוי ראש, לא פאה, כיסוי ראש. צנועה מאוד. היא באה לתוכנית בארץ, משהו כמו כוכב נולד כזה. של זמרים. שואלים אותה החילונים שם, השופטים, מה הביא אותך לתוכנית? אז היא אומרת, אני הזמרת, ועשר שנים לא שרתי. אורי חייל מראה לי את זה באוטו, בטלפון שלו. את הסרטון, שהשופטים מדברים איתה. אמר לי, אתה צריך לראות את זה. אז שואלים אותה השופטים, למה 10 שנים לא שרת? אז היא אמרה, אני חזרתי בתשובה, ועליתי לארץ, וכל המשפחה שלי ומרים את המשפחה שלה בקהל יושבים, אמריקאים חילונים, והיא חזרה בתשובה, חזרתי בתשובה, עשיתי עלייה לארץ,
והתחתנתי, וכל באישה ערווה. זה לא צנוע שאישה תשאיר בפני גברים. לא צנוע, זה מגרה את היצר הרע. אמרו לשופטים, אז למה עכשיו כן פתאום מותר? אז היא אמרה, כי אני עכשיו מתגרשת. יש לה 4 ילדים, אני מתגרשת. אז עכשיו, במקום שיגידו לשופטים, רגע, אם זה אמת שלך, מה אכפת לנו עכשיו אם מתגרשת או לא? מה זה שייך? מתגרשת, לא מתגרשת, זו האמת של התורה, זו האמת, מה זה שייך מתגרשת? מה אמרו לשופטים? אני רוצה שתדעי, אנחנו כל כך גאים בך. בטח גאים בך. עוד אחד יצטרף למאפיה. כולם שמחים. קום להגיד לה, תשמעי, אנחנו אמנם לא בדרך שלך, אבל אם זו האמת שלך, אז את חוטאת לאמת שלך. מה, זה 10 שנים אסור בגלל שאת נשואה, ועכשיו פתאום את נהיית חופשייה ומותר? מה אתם חושבים יקרה עם הזמרת הזו? תראו עוד שנתיים מה היא הייתה. אל תתפלו שפתאום תראו שהיא באה עם קצר והכל חשוף וכבר אם תתחיל חלל שבת וכל מה שעשתה הכל הלך. ומה עם 4 ילדים? היא ויתרה על בעלה ו4 ילדים. אז היא ויתרה על הילדים, בעלה לקח את הילדים בשביל לשיר איזה כמה שירים מטופשים. שמעתם מה קורה פה? את ראית את הדבר הזה? הילדים דתיים. אני סיפרתי בדיוק כמו שהיה. הנה, יש לנו עוד עדות פה. בגלל שהיא רצתה לשיר? כן, בגלל שהיא רוצה להיות זמרת. שומעים, התוותר על בעלה, התוותר על הילד. אנשים מוכנים להשקיע מיליונים שיהיה להם ילד אחד. הורגים את עצמם, נוסעים לאפריקה, לברזיל, משלמים, גונבים להם כספים, עוברים 7 מדורי גיהנום, נתקעים בברזיל 4 חודשים, מלחמות של עורכי דין, שופטים, שיהיה להם ילד גוי! יביאו גוי! לא ילד יהודי שלהם. מוכנים לרצוח בשביל הילד הזה. וכבר היו דברים מעולם. וזאת יש לה 4 ילדים קדושים, צדיקים, יושבים בישיבה, לומדים תורה, בשביל איזה כמה שירים מטופשים שהיא תשאיר, היא מוותרת על הכל. הבנתם איך אדם שוטה? זה היה המציאות של העולם. ועכשיו אתם חושבים שכולם בעד מה שאני אומר? תעשו עכשיו סקר בארץ, על כל 100, אחד יסכים איתי, 99 יגדפו אותי מהבוקר עד הלילה. על מה שאמרתי עכשיו. אני דעת מיעוט, שלא תחשבו. בארץ אף אחד לא יסכים איתי. מי אתה? אתה תגיד להם לשיר? הם לא מבינים שזה לא מה שאנחנו חושבים. הם לא מבינים. יש אמת, יש בורא, יש תורה, נגמר. זה לא מעניין אותי מה אתה חושב. זה לא מעניין אותי מה אני חושב. זה לא מעניין אותי הרגשות שלך או הרגשות שלי או המאוויים שלי או שלך או הדמיונות והחלומות. את מי זה מעניין? יש אמת בעולם או אין אמת בעולם? אין אמת בעולם, תרצח, תעשה מה שאתה רוצה, מה זה ענייני? אז החיים של ריש הישר בעיניו יעשה. יש אמת בעולם, תרעד חביבי. מה אתה חושב, זה צחוק? אני בדרך היום, לפני שהייתה לי הרצאה ראשונה, התקשר אליי איזה מישהו. ואמר לי, אמר או אמרה, אני בכוונה מבלבל. לא רוצה להגיד אם זה האיש או אישה, ככה בטעות מישהו עוד יקשר מזה. אז נאמר בשיחה ככה, כמו שאתה יודע, פיתרו אותי מעבודה. שבועיים לא עבדתי. אני מאוד בלחץ. ועכשיו התחלתי בזה עבודה, עמלות בלבד, אין משכורת בסיסית. עמלות בלבד. ואני מאוד בפחד. מאוד בפחד. אז אני אמרתי, אחר כך אמרו, וגם כן דואג או דואגת מאוד על העתיד. אז אני אמרתי, מה ההבדל בין פחד לדאגה? תגידו לי אתם, מה אתם אומרים? מה ההבדל בין פחד לדאגה? האם זה אותו דבר או זה שני דברים שונים? מי שאומר שונה, שיסביר מה שונה. דאגות זה פחדים או שזה שני דברים שונים? מה? דאגה זה פחד מהעתיד. דבר שהוא לא יודע מה קורה. יש גם פחד מהעתיד. יעקב פוחד, כי עשיו בדרך להרוג אותו. זה יודע, זה יודע. פחד זה מה שאתה יודע שהיא... כאילו... דואג, זה אין לך אמונה, אז אתה דואג, אבל בפחד אתה... יכול להיות שיקרה לך משהו רע, אבל אתה עדיין יודע שכאילו יש מישהו שמסובב את זה. מה היינו עושים בלעדייך פה? תשמעו טוב. היא כיוונה יפה מאוד.
אני אשאל אתכם שאלה. מה מביניהם אמת, מה מביניהם אסור? האם פחד מותר להיות בפחד או שאסור? פחד מותר, דאגה אסור. יפה מאוד. פחד זה דבר חיובי ביותר בחיים. לא כמו שהיום שוטפים לך את המוח, מפחיד, פחדים, אל תיתן לו להפחיד אותך. כל אחד מצא שיטה היום. אנחנו אצלנו לא מפחידים, הכל בנועם, סיפורי סבתא. יש בורא לעולם והוא נתן ספר, ושם כתוב לאהבה ולהירא את השם. ויראת מהשם אלוקיך. אני לא חבר שלך, חביבי. כמו שאתה מפחד, פוחד מהמפקד שלך שהוא שבועיים מעליך בצבא, שמה ירתק אותך שבת, לכן אתה שומע בקולו מפחד. אצלי אתה חייב לפחד ממני, אבל אתה גם צריך לאהוב אותי. ואני אוהב אותך. אני אבא שלך, ואני גם המפקד שלך. ואני המלך שלך. וכל מה שיש לך זה בידי, ואני יכול ברגע לקחת לך הכל, ואני יכול גם לתת לך הכל. כל מה שיהיה לך בידי, לעולם לא יהיה לך משהו ללא רצוני, ואני נתתי לך ספר עם מערכת חוקים, ואתה לא יכול להתעלם מהם, כי אם אתה תתעלם, תשלם מחיר כבד. ולכן שלמה המלך כתב, אשרי אדם מפחד תמיד. מי שחכם, כל הזמן חי בפחדים. מה יקרה אם אני אעשה ככה? מה יהיה הסוף שלי אם אני אעשה ככה? מה יקרה אם אני אשדוד בנק? מה יקרה אם אני אקפוץ מהגג של הבניין הזה לזה ואני אפספס? מה יקרה? אני כל החיים יושב בכיסא גלגלים. פחד זה סימן לחוכמה, לא כמו שחושבים השוטים. מי שפחדן זה סימן שהוא בן אדם חכם. מי שאין לו פחדים הוא אדם טיפש, שוטה. אין כזה דבר. למה? אני זוכר שאני הייתי ילד, היה לי דוד אחד עליו השלום, שאוהב קצת להתגאות. והיה לו בן, בן דוד שלי, ושנינו גדלנו פחות או יותר אותו גיל, קצת היה מעליי באיזה חודשיים שלושה. והוא כל הזמן, הבדאי הזה, היה אוהב להשוויץ בדברים של כוח, ולא היה לומד תורה וזה. אז הוא היה לוקח אותנו נגיד לאגמים, אתם יודעים איך זה הארץ, פיקניק של זה ופיקניק של זה. פעם אחת היינו בסכנה או מעיין חרוד, לא יודע בדיוק איפה בצפון, לא זוכר, אני מדבר איתך לפני 40 שנה, ואמר לי, שם אותי על איזה סלע, משהו גובה כמו שלוש קומות, ויש מים למטה. הוא אומר לי, תקפוץ. ואני רעדתי, פחדתי לקפוץ. והוא צועק לי, תקפוץ, יא פחדן. אני פוחד לקפוץ. אומר לבן שלו, אני משנה את השמות. אבי, תראה לו מה זה, תקפוץ. ההוא לא רק קפץ על הרגליים, קפץ על הראש. ילדים קטנים, אנחנו שם קפיצה כמו טרזן. עם הראש, עכשיו יש שם סלעים, סלעים, אתה לא יכול לדעת מה יש מתחת למים. מה קורה אם עכשיו יש מטר מתחת סלע שאתה לא רואה? מי יודע מה, אנחנו יודעים מה יש בקרקעית הים. אני ילד קטן. אמרתי לעצמי, עכשיו אני אקפוץ, אני אמשותה כל החיים, בתור ילד. מה אני עכשיו, זה צועק לי, תקפוץ. הבן שלו קפץ, ברוך השם לא קרה כלום, אבל יכול היה להיגמר בטרגדיה. עכשיו, אם חס וחליל היה קופץ ונהיה אמשותה כל החיים, מה עושה היה הבא זה עושה? אין, לא היה לו יותר גיהנום מהגיהנום שהיה לו כל החיים. מה הרווחנו מהקפיצה המטופשת הזאת? מה? חוץ מגאווה וטיפשות. מה הרווחנו בזה בחיים? תראו, כל החיים שלנו זה בלוף אחד גדול. כל הצגה. העולם במה וכולנו שחקנים. הכל הצגות. מה אתה עכשיו נהיית לי טרזן, הרקולס, לא יודע מה, בר כוכבה. מה? מה הצגות האלה? מי זה מועיל? כן. דה האיקה, לא לפחד. לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר. לא לפחד ממה? A new business venture, to learn something, to investment. כן, אז אני אגיד לך מה ההבדל. לא לפחד, הכוונה, אם אתה רוצה לעשות משהו, והקדוש ברוך הוא אמר לך שהוא שומר עליך, ותבטח בו, ויהיה לך אמונה, אז מה אתה פוחד? אתה פוחד להפסיד כסף? אל תפחד, תלך עם אמונה. אתה פוחד שאם תלך לישיבה, לא יהיה לך מה לאכול, אין לך מה לפחד. אבל אני לא מדבר על כזה סוג של פחד. אני מדבר עכשיו, כמו שדוד המלך כתב, סמר מפחדך בשרי. הבשר שלי, אתם יודעים מה זה סמר. מרגישים צמרמורת ששערות עומדות, סמרו שערותיו, זה סימן שהלב יחסיר פעימה, וכל הגוף נכנס למצב של לחץ. מתי זה קורה? שעכשיו מתקשרים בטלפון, מיסטר זה,
היי, זה מה-FBI. צמרמורת כל הגוף. מכתב הגיע, מס הכנסה, צמרמורת כל הגוף. מתקשר אליך חבר, זוכר את החבר, וכולו רועד בטלפון ובוכה. זוכר את החבר שלנו מגולנו, אבי, עוד לפני שגמר את הפסוק, קפה לך אדם בגוף. אתה כבר יודע מה הולך להיות, מה הוא מתקשר ומזכיר לי אחד מפני 10 שנים, חבר שלנו אבי וכולו בוכה בטלפון. אתה כבר מבין לאן זה הולך, סומר, סמרו שערותיך. זה נקרא פחד שאדם יש לו. עכשיו תראו, רק פחד לא טוב. רק אהבה גם לא טוב. צריך את שניהם. זה שילוב, זה כמו מים וכמח. חייבים להרבב אותם כדי שיהיה לחם. מים לחוד זה כלום, כמח לחוד זה כלום. זה שילוב. רק אהבה, אני עזוב אותי, אל דבר איתי על עונש, לא רוצה לשמוע, אני אוהב את השם, אני השם רחמן, אין אצל הקדוש ברוך הוא רע, מה פתאום? זה סתם מדומיין. יש איזה אחת כתבה לי מכתב כזה, אומרת לי, למה אתה מדבר בצורה כזאת תקיפה? למה? למה אתה לא מדבר רק חיובי? מדבר רק חיובי. אין כזה דבר אצל הקדוש ברוך הוא עונש. אני בטוחה שאתה ממציא את זה. עטפתי לה מכתב, אמרתי לה, מעניין איפה היית שהייתה שואה. מה זה היה, פרס? כל הפוגרומים והאנטישמיות והחמאס והחיזבאללה והטילים שאנחנו מקבלים על הראש, מה זה? גם כן פרס? מה, נותנים לנו פרס על זה שאנחנו שומרים שבת? מה בדיוק נותנים לנו פה? כל המחלה סרטן המשתוללת שמכה בכל בית, גם זה פרס? 2000 שנה של צרות בכל העולם, אנחנו מפוזרים בלי בית, גם זה פרס? בית המקדש נחרב פעם פעמיים, גם זה חרב? מה זאת אומרת? אין אנשים. מה עם מה שהתורה אומרת? אם תעשה כך וכך, זה יהיה הסוף שלך. מה זה, פרס? מה עם זה ונחרטה הנפש עם ישראל? נתתי לה איזה 10 של ראיות. אז עכשיו היא כבר הבינה שהיא דיברה שטויות. אז היא כתבה לי, אוקיי, maybe you're right, אבל אני עדיין מעדיפה לא לדבר על הדברים האלה. במילים אחרות, לחיות בשקר. מה אומרת לי? לא מתחברת לשיטה הזאת. לא מתחברת. עכשיו תראו, אל תבינו אותי לא נכון. יש לפעמים נשמות שהם אפילו 2% פחד הם לא צריכים. נשמות מיוחדות. פעם נסעתי פה לשטוף את האוטו בליטל נק ארווש, בנורטן בוליבר בדרך לגרייט נק. ערב, שעת ערב, 6 בערב. באותו לילה היה לי הרצאה חיים אחר המוות. הייתי צריך לנסוע לגרייט נק ולחזור לקווינס להרצאה. בדרך, חבר שלי הוא בעל הבית, דיין, הוא הבעל הבית של הקרווש הזה. אמרתי, טוב, אני נכנס פה, שוטף את האוטו. כמה זמן המכונית נכנסת לשטיפה? 7 דקות. עמד שם איזה קיבוצניק, עמוס אפרוני, מקיבוץ בית השיטה. עומד שם. עכשיו היה עוד איזה ישראלי, שני הישראלים עובדים שם, וכל השחורים של אפריקה הם העובדים והם המנהלים. הקיבוצניקים, הפייטרים, הם המנהלים של הרשת קרושים. טוב, אני מדבר עם הישראלי השני, את הקיבוצניק הזה לא הכרתי, אבל את השני הכרתי. מה שלומך, מעניינים, איפה אתה הולך היום? אני, יש לי הרצאה היום. מדבר, מה הנושא ההרצאה, הוא שואל אותי, אני אומר לו, חיים אחר המוות. עכשיו, הקיבוצניק הזה מהצד, בחור כזה נחמד, תמים כזה נחמד, אינטליגנט. הוא בא אליי, אומר כזה, מה, אתה מאמין כזה דבר, חיים אחרי המוות? אמרתי לו, לא. אז הוא אומר לי, אז איך אתה נותן דרשה על משהו שאתה בעצמך לא מאמין עליו? אמרתי לו, זה בדיוק הנקודה, אני לא מאמין, אני יודע בוודאות. אומר לי, מה זאת אומרת, איך אפשר לדעת? מה, מישהו חזר משם? זה? אמרתי לו, כן, מיליונים חזרו משם. התחלנו לדבר, 7 דקות, שיחה. האוטו יצא, מייבשים את המכונית ואתה נוסע. יש מכונית אחרי זה, הוא צריך לעבוד, אין זמן לדיבורים. 7 דקות דיברתי איתו. קלטתי שהוא אינטליגנט ויש לו גם נשמה טובה. ולפי השאלות שלו ראיתי שהוא שואל בתמימות, לא להקנית. היה לי באותו ספר מסילת ישרים של הרמח"ל. ספר עמוק. אמרתי לו, הנה תקרא את הספר הזה, תבין הרבה על החיים. מה זה? זה מקובל גדול מהגדולי המקובלים בהיסטוריה. הוא מסביר על תכלית החיים, על הבריאה. נתתי לו את הספר הזה, אחרי 3 ימים הוא מטלפן לי, בואי נע, תשמע, איך לא מלמדים כאלה דברים בארץ? אני עמום, אני נפעם.
אני לא האמנתי, אני ממש באלם. איפה אפשר לקרות כאלה דברים? מיד ניצלתי את ההזדמנות, אמרתי לו, יש לך חברים שאתה יכול לארגן, נעשה חוג בית? אומר לי, כן, אנחנו גרים בבניין במנהטן, כל הקיבוצניקים שעובדים ברשת הקרוושים, כולם בבניין אחד גרים. כמה? אומר לי, בערך 35 איש. אמרתי לו, טוב, אני בא, הם הסכימו לבוא לשיעור? אומר לי, אל תשאל, הם בלחץ עכשיו שהתחלתי לקרוא דברי תורה, הם, אז תבוא, אני ארגן. באתי למנהטן, 92 סטריט, והשדרה הראשונה היה בניין של 4 קומות, היום כבר הורידו אותו. בניין צ'וקמה כזה. אני נכנס, חדר בגודל של החדר הזה, קירות בסגול, ציפורים עפים בחדר, קנריות, עפים בתוך הבית. 35 קיבוצניקים, כולם מעשנים סמים. כל החדר עשן, לא רואים את הפרצופים של האנשים. ואני גם סיגריות לא מעשן. אז במיוחד הריח הנוראי הזה, בפנים שלי ככה. התחלנו הרצאה, הוכחות, ויכוחים, שעות, שעות של ויכוחים. חדר קטן, כמה נכנסו כל כך הרבה אנשים כזה, יושבים אחד על השני, בחורים, בחורות. כל המלחמה שם, עמוס, תיזהר. הוא, שלא ישבו אותך מאיתנו, כאילו אנחנו מכניסים אותו למאסר עולם. אני, עמוס, אני כל כך כואב לי הלב לראות אותך ככה, וזה, מה זה? הוא אומר להם, אבל תקשיבו להוכחות, יש לכם תשובות? כלום, לא מעניין אותם בכלל. בסוף הוא כבר, הוא איבד את הסבלנות, והוא בן אדם סופר נחמד, מטבעו. הוא איבד את הסבלנות, הוא קם, אמר להם, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אני הייתי גאה בכם כחברים שלי עד היום, אבל היום הבנתי שהכל היה שקר אחד גדול. אני מתבייש בכם. לא נתתם לבן אדם אפילו צ'אנס לדבר, סתם, רק באתם להפריע, לא אכפת לכם, אולי יש לו אמת. יש לכם תשובה אחת למה שהוא אמר? כלום. סתם צועקים. אני רוצה להגיד לכם, אני בניגוד אליכם מעוניין בזה, ואם אתם באמת אוהבים אותי, תרפו. טוב, הבן אדם עזב את כל השטויות, נסע לישיבת הטייסים, כל הטייסי קרב, כל המפקדים, כל ההיי והיי, כל האינטליגנטים למיניהם, כל האומנים, בנאי וכל המפורסמים שיחזרו בתשובה, ישיבת נתיבות עולם בבני ברק. זה הישיבה האשכנזית, האליטה לבעלי תשובה. נסע לשם. יום אחד אני בא לשם, אמרתי, אני אקפוץ לבקר אותו. עכשיו, אני נכנס, הוא כבר גידל זקן, נראה ככה. גידל זקן, לומד כבר כמה חודשים גמרא. אני נכנס, פתאום הוא ראה אותי, צועק, כבוד הרב. עכשיו, כולם שם, הפייטרים, לומדים גמרא בהתלהבות. מוחות מוחות, זה מפקד טייסת, זה מפקד אוגדה, זה אומן גדול. יש שם הרבה מפורסמים. מסתכלים ככה, מחפשים איפה הרב. כולם, איפה, איזה רב הוא מדבר? הוא נראה פי מאה יותר רב ממני זה. אז אני באתי, הוא רץ וזה. אומר לי, אני רוצה להביא אותך לקיבוץ בית השיטה לתת דרשה. אמרתי לו, מי יכניס אותך לשם? אומר לי, אל תדאג, אני אדבר שם, מבקש רשות, ואני רוצה שהם יבואו, ישמעו את האמת. אבא שלו אמר לי, ידידי, בכעס, שווית הנשמה אחת, אני לא אתן לך להיכנס לקיבוץ על גופתי המתה. אנחנו נשקף בשין גימל ולא תיכנס. לא אכפת לי אם הקיבוץ יאשר את ההרצאה, אני ארגן אנשים, נשען על הכביש, נשקף על הכביש בשין גימל, לא תיכנס. חבל לך, תוותר. אמרתי, מה צריך מלחמות? גם אבא שלו התחזק אחרי שנה, נו, מה קורה עם אבא? אבא בא, נהנה מהנכדים, היה לו נכדים כבר התחתן, היה לו ילדים צדיקים, האבא כבר הבין, הרווחתי מכל המהלך. זה המציאות. והכל... שיש שם כבר בית כנסת במיטה. בדיוק. אחרי זה, אחרי שנה, בזכות העמוס הזה, פתחו שם בית כנסת גם. הבית כנסת הראשון בהיסטוריה של הקיבוץ. זה משיח, מה זה? טוב, אנחנו, לפני שנסיים, אנחנו כהרגלנו עושים מזמור אחד, אנחנו במזמור השביעי בתהילים. נסביר אותו,
בקצרה ונסביר אותו בצורה מילולית. מזמור זה הוא תפילת אדם שאויביו רודפים אותו ומבקשים לעמיתו. הם היו תחילה בני בריתו של המתפלל, אלא שבגדו בו. להצדיק את בגידתם, זה נכתב, לא לזכוח, המזמור הזה נכתב לפני כמה שנים? 3,000 שנה. ללמדך, עולם כמנהגו נוהג. הבוגדים האלה, כדי להצדיק את בגידתם, הם תופלים עלילות שקר על המתפלל, דרכו של הרשע, שהוא גם שקרן בדרך כלל, לא כל הרשעים שקרנים. יש רשעים שהם יגידו אמת לפעמים. יש רשעים לעולם לא יגידו אמת, אלא אם כן זה לטובתם. ברגע שהם מתפרשים שאם הם יגידו אמת זה יהיה לרעתם, מיד הם משקרים בלי שום פחד. אומר המתפלל, נשבע לפני השם שלא עשה את הרע שאויביו מעלילים עליו. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שופט הצדיק שיוציא לאור צדקו וישמיד את אויביו. המתפלל מביע ביטחון שאומנם האויבים יפלו ברעתם של עצמם, והצדיק הנושע ישיר תודה בתוך תהלוכת שמחה של הדת ישראל. מסתבר שהמתפלל אינו היחיד שמבקש על עצמו בלבד, אלא הוא מבקש על כל העם בהזדמנות זו וכו'. טוב, בואו נראה מה כתב דוד המלך במזמור הזה, ובזה משתדל לסיים. שימו לב, שיגיון לדוד. מה זה שיגיון? זה, קודם כל זה לשון נדירה. מה זה שיגיון? מאיזה מילה זה בא שיגיון? משגיאה. לא היית שבוע שעבר, התקשנו בפירוש המילים. נכון? משגיאה. שיגיון לדוד, דוד מדבר על שגיאה. טעות. בתמימות, אשר שר להשם על דברי כוש בן ימיני. מי זה כוש בן ימיני? שאול המלך. שאול המלך. דוד המלך, היו לו 10 אויבים. 5 היו יהודים, 5 היו גויים. מכל האויבים שהיו לו, מי היה האויב הכי קשה שלו? שאול. למה שאול? כי שאול היחיד שהיה צדיק. כל השאר היו רשעים. למשל, גוליית. הוא הנציג של הפלישתים. גוליית ואחיו. כולם רשעים, רוצים להשמיד את עם ישראל, להפוך אותם לעבדים. אחיתופל. אתם שומעים? למשל, היה לו דואג האדומי, שידע המון תורה, כמו שיש היום. יש היום הרבה כאלה, הם יודעים תורה. אבל הם פוליטיקאים עלובים. כל המהות שלהם זה שקר. מצד אחד הם יודעים כל כך הרבה שאתה משתגע, איך בן אדם כזה כל כך מלומד? מדהים, כמה דבר, הוא יודע בעל פה, ספרים שלמים. אתה אומר לעצמך, זה למד הרבה בחיים. מצד שני, אתה רואה אחד שלומד חודשיים בישיבה, לא יודע שני עמודים, והוא עולה עליו במידות. תראה, אתה אומר לעצמך, תראה איך זה עומד מול המצלמות ומשקר, ומבטיח דברים, ואומר דברים שלא היו, ואין לו דין ואין לו דיין, הוא לא פוחד בכלל, כי הוא לא קיים בעולמו. העיקר יש לו זקן וכובע ועושה הצגות. הקדוש ברוך הוא לא קיים, סתם, הכל אצלו כמו רובוט. הלב מת, מרוב שנכנס לפוליטיקה, פוליטיקה הזה זה כמו מלכודת רעל. הוא כבר לא מרגיש. בהתחלה הוא סבל. שהוא עזב את הישיבה ונכנס לכנסת, בטח שהוא סבל. זה מעבר חד מדי. מקום של קדושה ודרך ארץ ומידות ושיחות מוסר, להיכנס למקום שיושבים שם מחבלים וליצנים ושונאי המדינה, ושונאי הדת. כל כך הרבה שונאים יושבים שם. שונאי המדינה, מחבלים ערבים יושבים במדינה, משתפים פעולה עם החיזבאללה, משתפים פעולה עם ערפת והחמאס, מקבלים מזכורת ממשלם המיסים הישראלי, עומדים על הבמה ומדברים על השמדת מדינת ישראל, ואף אחד לא פוצה פה. ולא רק זה, גם במעשים, בהפגנות, מתקיפים חיילים, מרביצים להם וכו'. יושבים שם כאלה אנשים, הוא עובר מהישיבה הקדושה לשבת עם המחבלים האלה, ועם כל שאר הכופרים והליצנים,
זה מעבר חד מדי. אז בהתחלה הוא מתחלחל. הוא עובר את שנה, כבר לא כל כך. אחרי שנתיים הוא כבר מתחיל להיות שמאלני. אחרי 3 שנים, החברים שלו בכנסת הם האויבים הכי גדולים של התורה. עוברת עוד שנה, הוא מגיע למסע בחירות, את מי הוא סוחר להיות המייעץ למפלגה החרדית שיגיד להם איך להביא בוחרים? מי? ישראלי, חילוני, שנשוי לגויה, בפומבי. חסר יהודים צדיקים שיעצו לך ביחסי ציבור? דווקא אחד שמורד בקדוש ברוך הוא, איזה מסר זה שולח לאלה שמצביעים לך? אתה באמת חרדי? איך חרדי, חרדי, יכול להגיד שזה שייעץ לנו איך להצליח, כן, זה אחד... הם רוצים גם קולות חילוניים. איי, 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 איי. אתה יודע כמה חילונים הצביעו לשס? החילונים הצביעו לשס רק בדור שהם קיבלו 17 מנדטים. זה היה אחרי הקלטת, אני מאשים, אז הרבה ספרדים מסורתיים הרגישו קיפוח עדתי. הוא, איך אומרים, הביא להם את זה בצורה כזאת, המלחמה היא לא נגדי. אני אמנם אלך לכלא, אבל המלחמה היא נגד כל מרוקאי ועיראקי ופרסי ותימני, נגד כולכם. וככה היה מין כזו... זה, איך אומרים, השד העדתי תמיד עובד. הוא עובד לאיזשהו צד, לטוב או לרע, אבל הוא עובד תמיד. הוא תמיד מזעזע לבבות וגורם להתלהמות ולמלחמות ולבעיות ולתזוזות חריפות, כן? בכל אופן, אז התחלנו לומר, דוד המלך יש לו כמה אויבים. אחד, דואג האדומי, אחיתופל, הם היו יודעים המון תורה, אבל היו רשעים. 7 בן בחרי, שימי בן גרה, כל אלה יהודים שידעו המון תורה יותר מכל רב שאתם מכירים היום. וכולם היו צבועים, כולם היו גאפתנים, המידות שלהם הכריעו אותם. תראו כמה חשוב שאדם לומד תורה, הוא צריך לדעת בראש ובראשונה, אני קודם כל חייב להיות בן אדם, לעבוד על המידות, להוריד את הגאווה, את יצר הנקמה, את חוסר האמונה, את מידת החסד לשפר, לא להיות סוציומט, לא להיות כעסן, לא להיות מתלהם, לא להיות צ'חצ'ח, להיות תמיד נקי ומסודר, לעולם שלא יהיה לך שער שומני, או תחינה בזקן, או בגדים שלא חיבסת חודש, ואנשים מתרחקים ממך, לחשוב טוב טוב מה אתה אוכל, איזה ריח יוצא ממך, איך אתה מייצג את עצמך, כמה קטמים יש לך על הבגדים, איפה אתה עומד, איפה אתה הולך, עם מי אתה יושב, יש רשימה שלמה איך בן אדם שרוצה להיות תלמיד חכם, מה מותר לו, מה אסור לו, מה שמותר להם הארץ, אדיוט, אדיוט עם ה', לא מותר לתלמיד חכם. עם הארץ יכול לשבת בגריל פוינט לאכול פלאפל ונוזל לו התחינה, מי אכפת לו? עוד שנייה ירחוץ את הפנים וילך. אם יבוא אחד תלמיד חכם רציני, אחד שכותב ספרים, אחד שדיין בבית דין וישב בחלון עם הפיתה ויעברו אנשים, קבלו את שוק חייהם. למה? מה קרה שאיציק אכל את זה? איציק עם העגיל והזנף סוס אכל את זה, לא אכפת לך. מה אכפת לי שיציק אוכל ונוזל לו התחינה על הפנים? זה לא מפריע לי. שאני לא משם בחלון ככה ואוכל, מה זה מפריע לי? אף אחד לא מתלהב. בסדר. יש 100,000 כאלה ביום. אבל שאתה רואה איזה אחד חכם, שהוא ככה אוכל את הפלאפל ברחוב, יושב בתחנת אוטובוס, אפילו אוכל תפוח. מה אתה אומר? זה רב זה? זה ליצן זה, זה לא רב. מה, הגמרא אומרת... תלמיד חכם לא יושב לאכול עם עמי ארצות. למה? מה, הם לא יהודים? מה, הם לא בני אדם? מה קרה? בסדר, אז הוא, איך אומרים, הוא אהבל, הוא לא יודע תורה. אז מה, מה קרה? מה, אני לא יכול לשבת איתו? אדרבה, זה מעודד גאווה. מה פתאום? זה לא מטעמים של גאווה. ברגע שאתה יושב איתם, כל הכבוד של התורה שהיה להם אליך ירד לאפס. תראה איך מחר הם באים, עושים לך אחי, מעניינים. אין כבר כבוד הרב, אין כלום. מחר שהוא שואל אותך שאלה, הוא כבר לא מתייחס אליך כסמכות תורנית. ישבת איתו במסעדה, ניגבתם חומוס. נגמר הסיפור. תראו כמה שזה נכון. תנסו בעצמכם, תראו. אין, הוא כבר לא סמכות בשבילך. הוא רק סמכות בשבילך שאתה מורם מעם.
בגלל זה יש את כל הגלימות וכל ההצגה הזאת, כי זה דרכו של העולם, ככה אנשים מבינים, אין מה לעשות. אני מבטיח לכם שהרבה מאלה שלובשים את זה היו מעדיפים בלי זה. אבל ברגע שהם מעדיפים בלי זה, אז הם נהפכים לאחד רגיל. אני אחד ראה אותי בסופרמרקט פה בקווינס עם עגלה. מסתכל עליי ככה, אמרו, הרב, מה? אתה עושה קניות בעצמך? אז אני לרגע לא הבנתי מה השאלה בכלל. אמרתי לו, מה, אז מי יעשה את הקניות? מה? אין לך שמש? אתה שולח אותו לקניות? אמרתי לו, מה, יש פשע בלעשות קניות? הוא אומר, אני בחיים שלי לא ראיתי רב, הולך בסופרמרקט עם עגלה. שיבוא למסרמן, הוא יראה הרבה רבנים. לא, ככה הוא אמר, לא, לא, זה נכון מה שהוא אמר. זה נכון מה שהוא אמר. זה נכון מה שהוא אמר, הם לא באים לסופרמרקט. לא בגלל שהוא לא רוצה לעשות. בגלל שהוא יודע שזה לא כבוד התורה. אני אספר לכם מה זה, הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, היה כל כך ענב, הוא לא ידע בכלל איך להיות גפתן. יש כאלה יודעים איך להיות גפתנים, אבל נלחמים לא להיות. אצלו לא היה שייך. יש אנשים מטבעם, היו שיא הענבה. הרב משה פיינשטיין, הרב בן ציון אבא שאול, אלה היו ידועים כאנשים, איך אומרים, השפילו את עצמם עד אפר. הרב בן ציון אבא שאול, קודם כל סירב ללבוש, לנהג, לכל הגינונים האלה, היה עולה על האוטובוס. יום אחד הוא עולה לאוטובוס, נהג בירושלים של האוטובוס חילוני, הוא לא ידע מי הוא, כי הוא לא, אין לו תחפושות וכאלו. זורק לו מגבת, אומר לו, היי, אחי, הוא אדם בן 60 ומשהו, זורק לו מגבת. נקה לי שם את השמשה, את המראה, בבקשה. יש את המראות הגדולות האלה של האוטובוס. זורק לו מגבת, נקה לי את המראה. בן אדם, תלמיד חכם הכי גדול בעולם, מקובל מספר אחד בעולם, צדיק שאין דוגמתו בדור, עולה על האוטובוס כאחד האדם, הוא זורק לו מגבת, והוא מתחיל לנקות. עד שהאנשים באוטובוס התחילו לצרוח לנהג, תתבייש לך, מה איפה כבוד התורה? המסכן, הנהג, הוא לא ידע, מה הוא ידע? אמר, אני מצטער, אני לא ידעתי, מאיפה אני אמור לדעת שהוא רב כזה גדול? אז פעם אחת הוא בא לישיבה, והייתה חתונה של אחד הבחורים, וכולם כבר נסעו. והוא אמר, יש כאן מישהו שנוסע לחתונה? אז אחד אמר לו, אני נוסע. אומר, יש לך מקום באוטו בשבילי? אומר לו, כבוד הרב, אין לי אוטו. אומר לו, איך אתה נוסע? אומר לו, יש לי וספה, אבל יש עגלה. מכירים את הווספות שבארץ עם עגלה? עכשיו, הוא לא ידע מה זה וספה. אומר לו, מה זאת אומרת, אפשר, אני יכול לנסוע איתך, יש מקום? אומר לו, כן, כבוד הרב, אתה יודע, אבל זה פתוח, אתה יושב. אומר, אז זה נוסע? אומר לו, כן. הוא אומר, אז מה הבעיה? הוא לא הבין. אומר לו, אין בעיה, אין בעיה, בסדר, בוא נלך. אז הוא יושב על הווספה, הבן ציור יושב בעגלה, והתחילו לנסוע בירושלים. עברו כמה בלוקים, כל אנשי ירושלים יצאו עיניהם ככה. מסתכלים, מה, זה הרב בן ציון בווספה? שי, איזה בושות, כולם מצביעים, אמא, אמא, אבא, כולם ככה מסתכלים. פתאום הוא קלט. הוא אומר, מה פתאום עכשיו כולם מסתכלים ועמומים? קלט פתאום. פתאום הוא צעק, תעצור! הוא מסכן, עצר את הווספה. הוא ירד מהווספה, מתחיל לעמוד ברחוב ולפקוט. מתחיל ככה לפקוט, אומר, וואו, עשיתי חילול השם, אני אב בדין בירושלים. גרמתי שהתורה תהיה זולה בעיני הציבור. שאנשים יזלזלו, יגידו, תראה את הרבנים האלה, יושב בווספה. מתוך הענבה שלו, הוא לא הבין, מה זה ווספה, מה זה אוטובוס, מה זה מרצדס. לא, אלה לא מקושר לעולם הזה, הראש שלו בעליונים. אבל הוא פתאום הבין איך זה התפרש בעיני הציבור. הבנתם? זה הנקודה של חילול השם. הרב אלישיב אמר, חילול השם זה לא מה באמת עשית, זה מה מפרשים שעשית. שומעים? כן, יש מישהו שם בחוץ, יש מישהו שם. אתה מציג את התורה. כן. טוב, בקיצור, וואה. הגיע בזמן לתחילת השנה האזרחית. הגיע לנשיקה. כל טוב, כל טוב, לילה טוב. הנה, פנה לכם מקום. תראו איזה השגחה, אחד נכנס, אחד יוצא. טוב.
טוב, נחזור לעניין. אז הוא אומר ככה, שמעו טוב, אז היו לו חמישה אויבים יהודים, שאול, דואג, אחיתופל, שבע בן בכרי ושימי בן גרה. וחמישה גויים, שובח, גוליאת ושלושת אחיו. האויב הגדול ביותר היה שאול. למה? כי על שאול דוד כאב לו להילחם בו. הוא ידע, שער הם לא בסדר, אז השם יעזור, אז בסדר, אז בעבוד רשעים רינה. שהרשעים מסתלקים מהעולם, זה טוב לעולם. כתוב בגמרא, רשעים ישנים, טוב להם, טוב לעולם. צדיקים ישנים, רע להם, רע לעולם. עכשיו, רשעים שישנים, למה רע להם, רע לעולם, למה טוב להם, טוב לעולם? טוב להם כי הם לא עושים עבירות. 8 שעות ישנת, פחות 300,000 עבירות. ניצלת מ-300,000 עבירות. לא אכלת טרף, לא ראית דברים לא צנועים בטלוויזיה, לא קיללת, לא לשון הרע, לא כתבת באינטרנט לשון הרע נגד כל מיני אנשים שאתה שונא. זאת אומרת, ניצלת כרגע מאיזה 300,000 עבירות. אז טוב לך לישון. כמה שתישן יותר, פחות עבירות. אבל צדיק שהולך לישון, מרבה בשינה. הוא מפסיד לימוד תורה, מפסיד חסד, מפסיד מצוות, מפסיד כל מיני דברים. אז זה לא טוב לו, גם לא טוב לעולם, כי העולם מפסיד. אז כותב דוד המלך, הוא אומר ככה, תראו. שיגיון לדוד אשר שר להשם על דברי כוש בן ימיני. השם אלוקיי בכך עשיתי. הושיעני מכל רודפיי והצילני. תושיע אותי מכל אלה שרודפים אותי ותציל אותי. עד כאן פשוט. פן יטרוף כאריה נפשי. שמא ישבור האויב כאריה את הנפש שלי. וישברני לפרקים ואין מי שיציל אותי. זה הכוונה. פורק אין ואין מציל. השם אלוקיי, אם עשיתי זאת, אם יש עוול בכפי, אם באמת עשיתי את מה שמאשימים אותי, אם גמלתי שולמי רע, אם באמת החזרתי לשאול המלך שהיה בן בריתי רע, אם חטאתי לו, אם הטענות שלו נגדי הם אמת, והחלצה צוררי רקם, ובאמת קראתי את כנף מעילו של שאול אויבי בחינם, זאת אומרת, אני לא בסדר, אם באמת אני לא בסדר, ירדוף אויב נפשי ויסג. אתם פעם ראיתם כזה פוליטיקאי בעולם, בהיסטוריה? 3,000 שנה של היסטוריה. יש עכשיו דיבייט, עימות בין נשיא, בין מועמד דמוקרטי, למועמד רפובליקני, אחד עורק את השני, לכלוכים, מלחמות. מתי ראיתם פעם שמישהו יגיד לאויב שלו, אתה תהיה נשיא הרבה יותר טוב ממני? אף פעם לא תראו כזה דבר. אתם ראיתם פעם שתפסו מישהו באיזה פשע שהוא עשה, חשפו אותו, כמו שקורה היום כל שעתיים בארץ, והוא אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מקבל על עצמי אחריות, הכל אמת? בדרך כלל זה לא נכון. עלילה, שותים את דמי, עשו נגדי, יש כאן כוחות להפיל אותנו בבחירות, האמת תתברר. אף פעם הוא לא אומר, רבותיי, אני אדם בשר ודם, היה לי פיתויים, לא עמדתי בפיתיון, נכשלתי, נתפסתי, אני בוש ונחלם, אני מבקש ממכם סליחה, סליחה שמעלתי באמון שלכם, בבקשה תהיו רחמנים, תסלחו לי, בבקשה אל תדברו נגדי, גם ככה אני סובל ממצבי, אני מתחנן בפניכם, תמחלו לי בלב שלם, אני אעשה תשובה, אני פורש, אני מתפטר, אני מוותר על הכספים שמגיעים לי, כל מי שאני חייב לו סליחה, שיבוא אני מוכן להתנצל, תודה רבה, תהיו בריאים, סליחה, שלום. איזה גדול הוא יצא. עוד יכתבו עליו ספרים בהיסטוריה. זה לא קורה. זה לא קורה. מלחמת קיום, עד הסוף, בלשים, מלחמות, שוחד, תביא, תברר לי, מה יודעים עליי במשטרה, תברר מבפנים. הכל, למה אתה לא מודה? אז תראו מה הוא כותב. אם באמת פגעתי בשאול, שיתפסו אותי, וישיגו אותי, וירמוס לארץ חיי. אני לא רוצה להיות מנצח.
אני רוצה להיות זכאי. מה מעניין אותי עכשיו? אותי לא מעניין אם יתפסו אותי או לא. אני אותי מעניין אם חטאתי או לא. אם חטאתי, תגמור אותי, תן לי מה שמגיע לי. ואם לא, תציל אותי מהם. אין בן אדם כזה 3,000 שנה, אני לא מכיר, אני לא מכיר, לא ראיתי באף מקום כזה דבר. זה לא סתם דוד המלך נהיה תהילה בכל העולם. קינג דיוויד, דאוד, בכל השפות. למה? למה? הוא אומר לה, קדוש ברוך הוא, אמא, אני לא בסדר? תעניש אותי, לא כמו היום. אני צדיק. לא מעשן, לא גונב, לא משחק סנוקר. אני צדיק. כל אחד שאומר על עצמו, אני צדיק, המכונת אמת צורחת, אתה לא צדיק. או, איזה יופי. השאלה הראשונה שלי הייתה, איפה אתה? אתה יודע מה אמרו לי? תגיד אם זה אמת או לא, אני לא אומר לך מי. אמרו לי שאתה פוחד מהאמת. אני לא פוחד מהאמת בכלל. כשהתחלתי קצת לדבר איתך ברחוב על שמירת שבת, נכנסת ללחץ. אני שומע על הדיסקים שלך כבר מזמן, אני לא פוחד מהאמת. אני יודע מה האמת, זה שאני לא מיישם אותה זה כבר דיפרנס טוב. נו, איפה יש כאלה צדיקים, תגיד. כמה אנשים אומרים, יש אמת ואני לא בסדר. כמה יש כאלה? לא דיברתי על זה, השם שלח לנו דוגמה. זה נדיר, 20 שנה קרה לי 5 פעמים אולי. שבן אדם אומר לי, היא ישר מרגישה לא בנוח. כי היא תמיד אומרת לי הפוך. זה לא נכון, זה לא יכול להיות שמחלל שבת הוא רשע. זה לא יכול להיות. בכל זאת טיפה לכל השיעורים שלך. אחד הסידים שלך, או כמה פעמים, כאילו, אמרת את זה הכי יפה. מי ששמע את כל הסידים ועדיין לא מאמין, הוא פלגמט. וואו, וואו. מה, אמרתי כזה דבר? וואי, וואי, וואי. אני רואה שאתה הכי משתמש בה. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור עליו. הנה, הוא נכנס, תראו מה זה השגחה. לפני שבוע הייתי פה, יום רביעי, ביום שלישי בלילה יש איזה אחד שהוא בעל תשובה, שהוא עשה עלייה לירושלים. הוא בחור מהנדס, בן אדם מלומד, בחור אחד פרסי. אז הבחור הזה, הוא מאוד אוהב את הסגנון של הדרשות שלי, אז הוא התחיל לחלק קצת דיסקים בארץ, אפילו ראינו אותו בטלוויזיה. זוכרת? שלחת לי את התמונה? זה עם הזקן, זה הבחור. הוא כותב לי אימייל, עכשיו אנחנו מתרגמים את הסרט שלי תורה ומדע לפרסית. כן, פרסית. יש הרבה פרסים, במיוחד מבוגרים, לא יודעים טוב אנגלית, לא יודעים עברית טוב. גם אם יודעים חלקית, זה לא מספיק ברמה של הסרט. שישמעו את זה בפרסית. תוך כדי כך הוא אומר לי, אני חושב שצריכים לתרגם את הסרט תורה ומדע לסינית. אני אומר לו, מה נפל עליך עכשיו סינית? מה אכפת לי עכשיו מהסינים? יש לנו עוד 11 מיליון יהודים לטפל בהם. עכשיו יש לנו... אומר לי, אתה יודע כמה עובדי עבודה זרה יש סינים בעולם? מאות של מאות של מיליונים. אם הסרט הזה יתפרסם בסין, המון מהם יפסיקו עם כל העבודת אלילים שלהם. הרי הקדוש ברוך הוא שונא עבודה זרה, אומר לי. אמרתי לו, תשמע, אני עכשיו אלך לבזבז על זה כסף, להחזיר סינים, יש לנו דברים יותר דחופים. אמרתי, ריבונו של עולם, אם היהודי הזה, כי אני יודע שהיהודי הזה יש לו זכויות, כי הוא גם תורם לדיסקים, והוא אכפת לו להציל יהודים. אמרתי, זה לא בא מסתם פה. אם זה היה בא סתם איזה אידיוט, בסדר, אבל הוא בא מפה של אחד שרוצה, וזה לקרב יהודים. אמרתי, אם יש אמת בדבריו, תשלח לי רמז. זה היום שלישי בלילה. למחרת אני מגיע לכאן, גמרנו כאן את ההרצאה, שעה לא יודע, אחד בלילה, עמדנו ברחוב, חיים ואני והוא. וישראל. עמדנו שלושתנו פה ברחוב, דיברנו, פתאום אומר לי, למה אתה לא מתרגם את תורה ומדע לסינית? הוא אומר לי, הנה הוא פה עד, חיים, איפה חיים? נכון היה ככה? אמרתי לו, סינית? אומר לי, כן, אני חושב שזה רעיון מצוין. אני מוכן גם לממן את זה, הוא אומר. אני אעזור לך, אל תדאג, שנציל את כל העובדי עבודה זרה. אמרתי, ריבונו של עולם, תוך 48 שעות, השם כנראה מאוד עצבני, אז לא סתם הביא עליהם צונאמי. היום 40 אנשים נהרגו שם היום ברעידות של השבת הקשה. כל העובדי אלילים שם.
ושם זה עבודת אלילים בדיוק כמו שהיה בתקופת התורה, שהקדוש ברוך הוא אמר להשמיד את כולם. הכי נוראים שיש, הכי נוראים שיש. איזה סוג טוב, נתקדם, לא יודע. טוב, בכל אופן, בקיצור, אתם רואים את ההשגחה בעולם. אני פעם, יש לי, זה שמנהל את הישיבה שלי בארץ, קוראים לו הרב חיסקי, הוא פעם היה בישיבה לפני הרבה שנים, והוא הביא, היה בישיבה הזאת, הייתה בישיבה, איזה אחד שהוא היה יודע לדבר יפה, אז היה ראש הישיבה והיה איזה דרשן מפורסם, ולאט לאט הישיבה נחלקה ככה לשני קבוצות, חלק עם הראש ישיבה וחלק עם הרב הזה שהוא חשוב. יום אחד הרב הזה הוא שהחבר שלי הביא אותו לישיבה, יום אחד הוא עזב את הישיבה וחצי מהישיבה עזבו איתו. והראש ישיבה מאוד לקח ללב, כאילו עד שהוא בנה את הישיבה, חצי מהתלמידים עזבו יחד עם הרב ההוא. הלך פתח לעצמו ישיבה. אז החבר שלי, הרב הזה, הוא אז היה צעיר, לפני הרבה שנים, אז הוא לקח ללב, הוא אמר, תראה, בגללי נהיה כזה דבר, אני הבאתי אותו לישיבה, ועכשיו הוא לקח חצי מהתלמידים, אז הוא הרגיש רע מאוד, אז הוא ביקש, הרב שלי, הוא נשוי לבת של הרב אורי זוהר, אז הוא ביקש ממנו, תדבר עם חמך, שיבוא, ייתן דרשה בישיבה, לעודד את הרב הזה ואת התלמידים שנשארו. אז עכשיו הרב שלי הוא כל כך ברמה גבוהה באמונה ובתורה שהוא יודע, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו יום יום דרך התפילות ודרך מה שקורה. הוא רואה את ההשגחה. אז הוא אומר לו, אז כשהוא התקשר אליו להגיד לו תביא את הרב אורי זוהר לדבר, הוא אמר לו תודה רבה, עכשיו ענית לי על דילמה שיש לי כבר כמה שבועות. הוא בעצמו היה רב גדול בישיבה מאוד מפורסמת והוא רצה לעזוב. וראש הישיבה התחנן אליו, אל תעזוב, אתה פה המנוע של הישיבה וכולם פה מסביבך, אם אתה תעזוב זה יהיה מכה קשה מאוד לישיבה. והוא אמר לו, אני רוצה לפרוש וללמוד תורה עד כלות הנשימה, ברמות שאנחנו לא רגילים לשמוע אפילו. אני לא יכול יותר כל היום להתעסק עם תלמידים ושאלות ולחזור על החומר כל יום, רוצה להיכנס לשבונג של כמה שנים ולגדול להיות ענק בתורה. אז היה לו דילמה, מה יותר חשוב? ללמד כל החיים ולהישאר פחות או יותר באותה רמה, או להתבודד, לשבת 30-40 שנה ולהיות ישיב. אז הוא התפלל בתפילה בבוקר, ריבונו של עולם, תענה לי מה לעשות, אני חייב לתת תשובה. זו החלטה הרת גורל, לעזוב או להישאר. בדיוק הוא מקבל את הטלפון הזה, אומר לו, תשמע, אני הבאתי רב אחד לישיבה, ועכשיו הוא עזב וחצי מהישיבה עזבו והראש ישיבה נשבר לו הלב, אני מרגיש נורא, תדבר עם חמך שיבוא לדבר. אמר לו, תודה רבה, בדיוק ענית לי על מה שאני שואל את השם. שואל את השם לעזוב את הישיבה או לא, מיד אחרי זה טלפון, תשמע, הוא עזב את הישיבה, זה שבר לראש ישיבה את הלב. רואים פה את ההשגחה, התזמון הוא מדהים. איך שהוא שואל את השם מה לעשות, הוא מקבל טלפון, כך וכך קרה, והוא נשאר שם בישיבה עוד תקופה של כמה שנים, עד שאחרי זה כבר הגיע הזמן, ופרש לעצמו וכו'. טוב, נסיים את המזמור הזה. אז כותב ככה, אומר דוד המלך, אם אני השם שירדוף אחריי אויבי וישיג אותי וירמוס לארץ חיי, שיעשה ממני חול, ידרוך עליי. וכבודי לאפר ישכן סלע, שישפיל אותי עד אפר. שמעו מה, איזה דברים, אני עמום. זה לא יאומן כי סופר. הרבה אנשים יודעים שהאויב צודק והם טועים. הם בתוך תוכם יודעים. הם יודעים שמה שזה אומר עליהם זה אמת, או לפחות כמעט הכל אמת. אבל עדיין הם נלחמים, הם רוצים לנצח. האמת היא לא מעניינת אותם. הם רוצים לנצח, כמו בפוליטיקה. יש בפוליטיקה אחד שכך וכך, והשני כך וכך. אחד לא דבק בו רבב.
השני כן. אחד הוא לטובת התורה, השני לא כל כך. אפילו אם תגיד שהוא חף מפשע, לא כל כך. כי, כי בסופו של דבר אנשים נגדך. תעדיף את טובת התורה, את הישיבות, מאשר הטובה האישית שלך. אפילו אם אתה צדיק גמור, ואפילו אם לעולם לא חטאת, אם אתה יודע שבזמן שאתה בשלטון, החרדים ייפגעו, בלי קשר, אתה צריך לוותר, מה? זה יותר חשוב הישיבות, זה יותר חשוב האברכים שרעבים ללחם, אלפים שאין להם מה לאכול בגלל הגזרות של הלפיד. אז תוותר, אל תדאג, השם ישלח לך ממקום אחר, כבוד שמגיע לך יגיע לך, כסף שמגיע לך יגיע לך, זה לא נוגע, זה לא תלוי בפוליטיקה, המשכורת לא באה משם. אדרבה, תצא גדול. גם מה אתה צריך את הביזיונות האלה? אני לא מבין למה אנשים רוצים להיכנס לפוליטיקה. רק ביזיונות יש שם. בסדר, יש כספים, יש חיתות, גונבים מיליונים. אבל תכלס, איזה בושות, איזה דברים כותבים עליך יום ולילה. נוער. תמיד יהיה כאלה שיר. אני רק שואל למה, למה? למה אדם רוצה, אני למשל שואל... לא, למה אנשים הלא נכונים רוצים לפוליטיקה? אני אגיד לך... אנשים שאתם... כי אין אנשים נכונים. ושכן יהיו. חז"ל אמרו, אנשי אמונה עבדו. באים בכוח מעשיהם, דוחים את הגזרות, היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעה. זועחים אף בלחשם, חמה עצרו בשבעם, טרם קראוך עניתם, יודעים לעתור ולרצות. כאב ריחמת למענם, לא ישיבות הפניהם ריקם, מפני אבוננו עבדנום, כן? בגלל האבונות שלנו עבדנום. זאת אומרת, המזמור הזה מה אומר? המזמור הזה אומר, אז זה נכתב לפני 2000 שנה, שאנשי אמונה... כבר אין בעולם. מה שהיה, אנשים שהם צחים כשלג, לעולם לא יגידו משהו שהוא לא אמת, כבר אין אותם בעולם. הם היו מגנים עלינו מהגזרות, הם היו לנו חומה. רק לפני שפתחו את הפה לדבר איתך, מיד שמעת עליהם. עוד הוא לא, איך אומרים? תרם יקראו ואני אהנה. תרם יקראו ואני אהנה. אם אתה צדיק גמור, עוד לפני שתגיד לי השם, אני כבר שומע, יודע מה שאתה רוצה להגיד, כבר עניתי לך. נפטרה הבעיה. אבל היום, אחד בא אליי, אומר לי, בוא נה, תשמע, אני כבר בן 40, 20 שנה, אני מתפלל לשידוך, ולא בא שידוך, התייאשתי כבר. אני כבר שוקל להתחתן עם גויה, אומר לי. אמרתי לו, ואיזה פתרון זה יהיה? זה מהפח אל הפחד. מילא פה אתה סובל בעולם הזה, עכשיו גם תסבול לעד ולעולמי עולמים, בעולם הבא. איך שים לב איך היצר הרע רוצה לקבור אותך עוד יותר. בסדר, עוברים עליך איסורים, אני באמת מצטער לשמוע. אבל תכלס, לא פותרים, לא פותרים בעיה אחת, שומעים? עם פשע הרבה יותר גדול, זה לא ככה פותרים בעיות. אז אמרתי לו, תגיד, אתה באמת קורא לקדוש ברוך הוא, או שאתה מתפלל מילה אחת כן, 20 מילים אתה בכלל בעולם אחר, סתם מדמיין דמיונות. הרי כתוב, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. לכל אשר יקראו באמת. זאת אומרת, יש כאלה שקוראים לו לא באמת. איך אפשר לקרוא להשם לא באמת? לא מקרא לב. איך אפשר? או שקוראים לו על שטויות. השם! איך צועקים מועדי ביתר? אנחנו מאמינים, בני מאמינים. כמעט כולם חללי שבת, צועקים מאמינים. למה? איזה אידי אמין דאדה מאפריקה שהביאו אותו, הכניס ביתר ונכנס הכדור ברשת. פתאום כולם נהיו מאמינים. מה השטויות האלו? אז הוא צועק לקדוש ברוך הוא שאידי אמין ייתן ביתר ויהיה גול. זה החיים שלו. ואם מוחמד... אבו חסן נתן ביתה ונכנס גול הפוך, וואו וואו וואו, איך הם צעקות, איזה צריכות, כבר קוראים תהילים. אני פעם ראיתי במו עיניי, הראו לי קטע מצחיק, שבמשחק של איזה אחד הקבוצות, לא זוכר מי, היו כל מיני כיפות סרוגות שם עומדים איזה קבוצה וקוראים תהילים. אז אני אומר להם, מה זה? הם אומרים, קוראים תהילים שהשחקן יראה, יכניס גול. הבנתם את הנקודה פה? זה דבר חייב בשבת. לא היה מוצאי שבת, לא יודע. טוב,
לא מאמין שאנשים עם כיפה ילכו למשחק בשבת, אבל הכל כבר יכול להיות בעולם הזה. כן, היום שלחה לי איזה אחת מצרפת מכתב, שהיא ובעלה מתפללים באיזה בית כנסת בפריס, ויש שם איזה גיי מוצהר שחי עם חבר שלו בדירה, ובא לבית הכנסת, ובעלה אמר לרב, מצטער אבל, הבן אדם הזה פושע בפרסיה, הוא עושה את אחד העבירות הכי חמורות בתורה, והוא לא יכול להיות חלק מהמניין. והרב צעק עליהם, מי אתם בכלל? מה פתאום? הוא צדיק. אז הם נאלצו לעבור קהילה. אז עכשיו היא שאלה אותי, אולי הם באמת לא עשו בסדר, סוף כל סוף הוא הרב, והם לא רב. אמרתי לה, זה לא רב. זה רעב, לא רב. רגע, מה עם ממש דתיים? היום יש את זה במאות דתיים. או, אז חכו, אני לא סיימתי את התשובה. אמרתי לה, אחד כזה שחי עם מישהו בדירה ולעיני כולם מצפצף על כל העולם ועושה איתו עבירות יום ולילה של סדום ועמורה, אתה רוצה להחשיב אותו כאחד מהמניין? הרי עשרה כשרים מביאים את השכינה. אחד כזה נכנס לבית הכנסת, השכינה לא דורכת שם. אחד כזה לפי התורה כתוב, סקול יסקל. הקדוש ברוך הוא אמר להוציא אותו להורג. מה, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יבוא לבית הכנסת בזמן שאחד כזה מתפלל ואומר ברכות? למה הוא יצר אותם? רגע, הוא לא יצר אותם ככה, זה הנקודה. אז עכשיו תשמעו טוב, צריכים לחלק. אם זה אחד שיש לו את התאווה הזאת, אבל הוא לא עושה עבירות, מה עושים עם אחד כזה? יש כאלה. אומר, תשמע, אני ככה, אני גיי, אבל אני לא עושה עבירות, כי אני יודע שכתוב בתורה מות יומת. איך אני אעשה נגד השם כזו עבירה? אני לא רוצה. אז מה אני עושה? נלחם בעצמי לא לעשות עבירות. אחד כזה משלים עניין או לא? כן. אם הוא לא עושה עבירות. תשובה, אחד כזה צדיק. זה שיש לו תאווה וסטייה, יש לו תאווה, גם לנו יש תאוות. אחד יש לו תאווה של אוכל, אחד יש לו תאווה לאישה, אחד יש לו תאווה הפוכה. אבל תאוות יש לכולם. כל אחד יש לו דברים שהוא מתאווה אליהם יותר מהשני. יש דברים מוזרים בעולם, אבל זה תאווה של האדם קשה להשתלט עליה. כן? כמו שיש שם כל כך הרבה סוטים, שיש להם תאוות לילדים קטנים, ועושים כל מיני מעשים מגונים. כל דבר שהוא נגד חוקי, כל דבר שהוא נגד חוקי הטבע זה מחלת נפש. לא רק אחד שמתאווה לילדים, גם אחד שמתאווה לבני מינו הוא חולה נפש. בן אדם מרגיש את זה ילד מגיל 14-15 שהוא נמשך לילדים. איך את זה אפשר להסביר? עוד פעם, אני חוזר על עצמי. יש אנשים שהם מתאווים לדברים שהם לא כדרך הטבע. אנשים כאלה נקראים סוטים, או שיש להם תאווה הפוכה. אז עכשיו הנקודה היא כזאת, בן אדם שיש לו תאווה שהיא סטייה, שהיא נגד חוקי הטבע, והוא נלחם בתאווה הזאת בכל כוחו, ולא עושה פשעים, צריכים להסיר בפניו את הכובע. אי אפשר לשפוט אדם על זה שיש לו תאוות חולניות. אפשר לשפוט אדם שעושה עבירות ופשעים, זה כן. אבל אדם שכל החיים שלו חולם לרצוח מישהו, ולא רצח אותו, 40 שנה הוא לידו האויב שלו, איך אומרים בארץ? מת לקרות לו את הראש, אבל לא נותן. למה? הוא לא רוצה להיות רוצח, פוחד מהשם. אפילו שהוא לא פוחד במשטרה, הוא לבד איתו ביער עכשיו, אף אחד לא ידע. רק מה? הוא פוחד מהשם, לא רוצה להיות רוצח. זה שיש לו 40 שנה תאווה, אי אפשר לדון אותו בבית דין על זה. רק אם נגע בו, פצע אותו, רצח אותו, אז דנים אותו. אותו דבר אחד שמת לחלל שבת. מת. מת כל השבת, יושב להדליק סיגריה. יושב ומסתכל על הקופסה, והריר נוזל לו מהפה. זה דברים, יש כאלה בבית הכנסת, שהתפילת ערבית כבר... אתה כבר רואה את הסיגריה באוזן. אני עוד לא גמרו, רק אמר, אתה חוננתנו באמצע התפילת 18, הוא כבר מדליק את הסיגריה. אני מחכה עוד 3 דקות, השתגעת, אני כבר 13 שעות סופר את הדקות.
לא יכול. לא, לא 13, שעתיים האחרונות. שעתיים האחרונות, אני אסביר לכם איך המוח האנושי עובד. המוח האנושי עובד לפי מה שאתה מזין אותו. שימו לב. אתה יכול להזין אותו בחומר לא נכון, באינפורמציה לא נכונה, הוא מגיב בהתאם. הוא רובוט, המוח הוא רובוט. רובוט הוא מאוד מתוחכם. מחשב מאוד מאוד מתוחכם, אבל מחשב זה מחשב. אפשר לרמות את המחשב. למשל, פעם היה כזה דבר שנקרא virtual CD. היום לא צריך את זה. לפני 15 שנה, בן אדם רצה עכשיו להעתיק DVD. מה הפירוש? בלי להעתיק את כל ה-DVD עכשיו שיתפוס מקום. רק לעשות מין כזה טריק למחשב. המציאו איזה תוכנה שמרמת המחשב, כי יש דיסקים שאתה לא יכול להעתיק אותם. עשו עליהם כל מיני, אז אתה יכול עכשיו להכניס אותו, זה נחשב כאילו הדיסק בתוך המחשב. אתה לא צריך כל פעם מחדש להכניס את הדיסק. אתה מחזיר אותו לחבר שלך, כל פעם שאתה רוצה עכשיו להכניס את הדיסק ואין לך את הדיסק, זה מרמה את המחשב כאילו הכנסת את הדיסק לקונן. עשו טריק כזה, וזה חוסך לאנשים הרבה כסף. למה? אחד קנה תוכנה ששווה מאות דולרים, יש לו כמה מחשבים, אחד במשרד, אחד בבית, לא כל פעם ייסע, יביא את הדיסק, ישים את זה פה, מה עשה? נעתיק את זה מפה, שם את זה שם, יש לו את זה. אז מרמים את המחשב, אז המחשב חושב הדיסק בפנים, הוא מתנהג, הוא מראה לך איך הוא פותח, איך הדיסק נכנס, ואין דיסק. אותו דבר המוח. אם אתה משדר למוח אינפורמציה לא נכונה, כל הרוחניות והגשמיות שלך משתנים בהתאם לאינפורמציה הלא נכונה. ואתה מתנהג בהתאם גם. יש לך כאבים שאין לך כלום, אבל זה שולח כאבים. יש לך anxiety, יש לך התקפות פאניקה, יש לך רעידות בגוף, יש לך disorder, יש לך עקבה שלך, יש לך עצירות, יש לך שלשולים, יש לך כל מיני דברים שקורים לך בגלל שאתה הכנסת את עצמך לפאניקה, שהכל בכלל בלוף אחד גדול. עכשיו, מה הנקודה? למה אני אומר לכם את זה? סיגריות, יום כיפור, אחד שמעשן כבד, אחד בא אליי, אומר לי, אני, תאמין לי, אני הייתי מוכן לשמור שבת, אני מת לשמור שבת, רק הסיגריות הורגות אותי. אמרתי לו, תגיד, אתה בכיפור גם מעשן? אומר, לא, חס וחלילה, כיפור. אמרתי לו, אז אתה רואה שאתה יכול להיות יום שלם בלי לעשן? זה אפשרי. אומר, לא, כיפור. אמרתי לו, בוא אני אסביר לך משהו, תראה. כיפור אתה הבנת, ברש שלך אתה הבנת והחלת את המוח שלך, היום אסור לעשן והמוח שלך משתף איתך פעולה. אין לך את התאווה הזאת בכיפור. רק כמו שהיא אמרה, בשעה שעתיים האחרונות שאתה עכשיו מכניס למוח שלך מחשבות שאוטוטו אתה עומד לעשן, המוח מתחיל להפעיל את החושים ואת התאווה ואת ההתמכרות. ברגע שאתה הבנת אין, אז אין. למשל, יום טוב. תראו, הרבה דתיים, יש המון בעלי תשובה, שבת אין להם שום בעיה לא לעשן. לא חושבים על זה כל השבת, בכלל, מעשנים כבדים. יום טוב, עוד לא גמרו את הארוחה, כולם במרפסת עם הסיגריות. הכל בראש. איך ביום טוב יש לו כל כך הרבה תאווה לעשן, אבל בשבת הוא לא חושב על זה? הרי הגוף זה אותו גוף, המוח זה אותו גוף, ושניהם זה שבת. רגע, יש עוד מעט הנשיקה, מה, אתם הולכים לפני? זה עוד 10 דקות. טוב, בסדר, תשאו לשלום. יהיו בריא. סוג של מים גנובים עם טאקו. מים גנובים עם טאקו, כן. אתם שומעים? מים גנובים עם טאקו, בדיוק, בדיוק. לילה טוב. בארץ היום אומרים לכם שנה טובה, אבל אנחנו לא בארץ. טוב, בקיצור, נסיים. בואו נסיים את המזמור. נסיים את המזמור. ונדליק את הזיקוקים, והכל יבוא על מקומו בשלום. כן. אומר דוד המלך, אם באמת חטאתי שהאויב שלי רמוס אותי עד עפר, קומה השם באפיך. מה זה באפיך? בכעסך. הנסה בעברות צורריי. מה זה הנסה בעברות צורריי? מה זה עברה? ממין? עברה וזעם. מה זה עברה וזעם? מה אומרים בהגדה של פסח? עברה וזעם, כיתות מלאכים. מה זה עברה? חרון, כעס, חרון אף. מה זה צורריי? אויביי. למה קוראים לאויבים צוררים? כי
אמן הצורר, הצורר היטלר עם אח שימו. כל האויבים הגדולים קוראים להם צוררים. למה? מה שייך המילה צורר לאויב? הוא שם אותך במצור. מקיף אותך כדי להורגך. ואורה אליי משפט ציוויתה. מה זה ואורה? תעורר. אליי, למעני. משפט ציוויתה. מה זה משפט? דין. תעורר את הצדק כדי שהאויבים שלי יקבלו מה שמגיע להם. טוב, ועדת לאומים תסובבקה. מה זה ועדת לאומים תסובבקה? תהפוך את העמים. וכאשר עדת העמים תתפלל לפניך, כוונה הגויים, ועליה למרום שובה, מה זה, מה כאן כתוב? עלה וחזור למרום והתרחק מהם. על מי הוא מדבר? על איזה גויים? על גוליית ואחיו והפלישתים. השם ידין עמים, הקדוש ברוך הוא דן את העמים, שופטני השם כצדקי וכתומי עליי. שופטני, שפוט אותי. יש אדם שרוצה להישפט? אם עכשיו קוראים לך מבית משפט השלום, דיר איציק, איציק היקר, אנחנו קוראים לך בזאת להתייצב בבית משפט השלום, למשפט רוצים לבדוק אותך מאלף עטף, הפקדות, מיסים, איזה בעל אתה, איזה אבא אתה, איזה שותף אתה בביזנס, איזה אזרח אתה, כמה פעם לכלכת את הרחובות עם הניירות שאתה זורק, הכל, לבדוק עליך הכל מאלף עטף. כמה אנשים ישמחו לקבל כזה מכתב? אף אחד. אני הייתי בסן דיאגו בשבתון, אז אמרתי שם, זה היה אמריקאים, אז אמרתי שם באנגלית, אמרתי שם, אתם מכירים אדם שאוהב ללכת לבית משפט? אז פתאום היה איזה אחד עם כיפה קטנה כזאת, שפם, הוא בא אליי אחרי ההרצאה, אומר לי, אני דווקא אוהב מאוד ללכת לבית משפט. הוא שופט, הוא היה התובע הכללי של סן דיאגו, שופט גדול בבית משפט. מיד פיתחתי איתו שיחה, נהיינו חברים. ג'אג' הווארד שור קוראים לו. נקוע עליו, הוא היה נלחם בכנופיות המקסיקניות בסן דיאגו, היה קליבר רציני. אז הוא אמר לי, אני רוצה לקחת אותך לשתות בירה במלון הנשיאים. איפה זה? אמרתי לו. אומר לי, כאן בחוף הים בסן דיאגו, יש בירה כשרה, אל תדאג. ואני, כאן, אנחנו נלך, אני מאוד רוצה לדבר איתך. אמרתי לעצמי, טוב, נו מה, אני כבר פה במילא, מה יש לי? מוצא שעה, אין לי מה לעשות. אני חוזר יום ראשון בלילה, טוב. לקח אותי לאיזה אי קטן. איך שבאים להיכנס באי, היה כזה טול, מקום שמשלמים טול. אמרתי, איך זה שאין כאן אף אחד, זה פתוח. אומר לי שבנו את הגשר הזה, גשרון כזה לאי, אמרו שביום שיחסו את ההוצאות, יפסיק הטול. אמרתי לו, והפסיק? אומר, הפסיק. אמרתי לו, זה בניו יורק, לעולם לא יקרה. רק עולה. מזמן עברו שיפסיקו, בינתיים כבר פי 10 משלמים. טוב, נכנסנו לאי, אני רואה מלון, כל נשיאי ארצות הברית מהתקופות של העגלה וסוס, תמונות שלהם בשחור לבן לפני 100 שנה, כולם ישנים במלון הזה. פינה לנשיא הזה ולנשיא, נשיאים, אני מדבר איתכם ממוי הביניים. ולפני 100 שנה יותר, זה מנון ככה. בקיצור, ישבנו, דיברנו איך יהודי, הוא בחיים שלו לא חלם כמה הבירה הזאת שבש לו את החיים. אמרתי לו, איך יהודי שומר שבת יכול להיות שופט בבית משפט של גויים? והוא לא הבין בכלל, כלומר, מה זאת אומרת יכול להיות שופט? ואז אני התחלתי לתת לו דוגמאות, איך הוא שופט לפי המשפט האמריקאי, וזה נגד התורה. קיצור, בלבלתי אותו טוב. בסוף השיחה הוא כבר התחיל לחשוב באמת איך זה יכול להיות שאני שופט. אבל אני רק מראה לכם שאדם יכול לחיות כל החיים שלו, והוא לא מרגיש באמת שמשהו שהוא עושה הוא לא בסדר. וזה בן אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא, שומר שבת, אוכל כשר,
נשוי ל... לא. נשוי ליהודיה. איזה יהודיה? לא. איזה יהודיה? רפורמי. לא. רפורמי זה לא יהודים, זה קרתו את עצמם מעם ישראל. ישראלית. איזה ישראלית? בקיבוץ. לא. הוא דתי, אשתו דתייה. תפעילו קצת את הראש. איזה? איזה? עוד פעם אומרת רפורמית. תימניה. עושה לו ג'חנון וסחוג. מה אתה מתמלא? כל האמריקאים מתימניה. השופט האשכנזי האמריקאי שדן אנשים למעשרי עולם. אז הוא חוטא בעיניך? בעיניי? מה זה בעיניי? אם עכשיו ביהודי, הוא שולח אותו לחמש שנות מאסר, ולפי התורה היהודי הזה לא פשע מעולם. מה היא באמת? אז גם מה בארץ? אותו דבר. מה בארץ? אותו דבר. אותו פשע הוא יעשה. כן, אבל... אז בארץ זה נכון? אני אשאל אותך. אני אתן לך דוגמה. הוא גנב. אבל יש איזה עניין של הדרך ארץ, של ההתנהגות באותו ארץ, החוקים וה... חוקי המדינה תופסים... חוקי המדינה תופסים לכל אזרח בתנאי אחד. שאינם סותרים את חוקי האל. זאת אומרת, רגע, אם יש חוק מדינה שאסור לנסוע מעל 100 קמ"ש, זה לא סותר את חוקי האל. אדרבה, זה אולי מונע תאונות וכו'. אז ברגע שאנשי המדינה החליטו שאסור לנסוע במהירות של מעל כך וכך, זה תופס על כל דתי, למרות שזה לא חוק שבא מהתורה, אבל זה גם לא סותר את התורה. אז ממילא כולם מחויבים. אם אומרים, כולם צריכים לשלם כי צריכים לעשות כבישים, אז צריכים לשלם כי צריכים כבישים גם לדתיים. זאת אומרת, כל חוקי המדינה תופסים על כולם, כל עוד אינם סותרים את חוקי התורה. ברגע שהמדינה תוציא חוק שחייבים לנסוע בשבת, נאמר שיוציאו כזה חוק, אין חוקי המדינה תופסים על יהודים ששומרי מצוות. גם אם ילכו נגד החוק הזה, הם לא עברו שום עבירה. כי חוקי המדינה נגד חוקי האל, מה קודם? הבנתי, אבל זה... אוקיי. עכשיו, למשל, אני אתן לך דוגמה מה קרה בצבא. החיילים, הכיפות סרוגות, שהם מלח הארץ, הם הפייטרים העיקריים היום במדינה. הרבה מהם קצינים גדולים. קיבלו פקודה ללכת להוציא יהודים דתיים מגוש קטיף, לנתק אותם מהאדמות ומהחוות שלהם בכוח, המיסו אותם על מסעיות, הרסו להם את החיים, הרסו את כל הבתים שלהם, את כל הבתי כנסת, השמידו את הכל כדי לתת את זה לרוצחים הכי שפלים והגדולים שיש בהיסטוריה. זה דבר שהוא פשע גדול נגד הקדוש ברוך הוא ונגד התורה. זה הסיבה שלא הגעתי לפה, ראיתי בדיוק סרט על זה. או, יפה, אתה מבין? אז עכשיו הנקודה, הם המסכנים החיילים האלה נקרעו בין חוקי התורה לבין חוקי הצבא. ממילא זה אחד הסיבות למה חרדים לא רוצים להיות בצבא. למה? כי מחר, בזמן שאני מניח תפילין ולומד ומתפלל, הוא יבוא ויגיד לי, לך תכין לי קפה. כי זה חוקי הצבא, כי המפקד מתעלל בך, לא אכפת לו ממך. הוא אומר, אני עכשיו רוצה קפה, רוץ מהר, תביא לי קפה, אבל אני באמצע תפילת 18. לא אכפת לו למפקד שאתה מתפלל, מה אכפת לו? הוא לא דתי. חוקי התורה, הצבא לא מגנים על חייל שרוצה לחיות לפי התורה. אין זמן להתפלל, אין זמן ללמוד תורה. האוכל כשר אמנם, אבל מערבבים בשרי וחלבי, בגלל שהמתורני מטבח הם חילונים, והם לא אכפת להם חלבי או בשרי. רגע, אז למה עכשיו יש הרבה יותר, עזוב אותי מהקיצוני, שממש, איך אומרים, כמהים לשרת בצבא, מהדתיים מאוד. אני אסביר לך מה הסיבה. בגלל שיש בעיה, יש מחלוקת בין הכיפות הסרוגות לחרדים. לא סרוגות. חרדים יש רק נחל חרדי, זהו. אני אסביר לכם מה... אז מה זה חרדי? רגע, טוב, תכף אני אסביר לכם משהו שאתם לא יודעים. יש הבדל בין הכיפות הסרוגות לחרדים, יש הבדל מהותי אחד. מהו? הכיפות הסרוגות הם מה שנקרא דתיים ציונים. זאת אומרת... זאת אומרת, מה זה דתי ציוני? אני מצד אחד דתי, אבל מצד אחד אני מתחבר לציונים, לקומוניסטים, לאלה שכביכול התחילו את המדינה, בן גוריון וחבריו,
אף על פי שהוא ואני זה אידיאולוגיה שונה מבחינת יהדות, הם חללים שבת ואני לא, אני מאמין באל והם לא, אני שומר מצוות והם לא, אבל יש לנו דבר אחד משותף. ארץ ישראל היא אינטרס של שנינו. הם אמנם לא דתיים, הם רוצים את ארץ ישראל מסיבות פוליטיות, סיבות אזרחיות, לא קשור לתורה, להשם. רוצים שלעם היהודי יהיה מקום לגור בו, כמו שהרצל מצידו היה ללכת לאוגנדה. העיקר שיהיה לנו ארץ. הם באו לארץ ישראל, אמנם הם ניצלו את התנ"ך להשיג את מה שהם רצו, ובן גוריון עמד באום ונפנף עם התנ"ך, בזכות המסמך הזה מגיע לנו לשבת בארץ. מזלנו שאף ערבי לא היה לו שכל לקום ולהגיד לו, מיסטר בן גוריון, עם כל הנאום שלך חוצב להבות אש, תסביר לנו למה אתה צבוע. אתה בא מחזיק את הספר של האל, בזמן שאתה לא שומר חוק אחד שכתוב בספר הזה. אתה לא חי על פי חוקי הספר, אתה אוכל מה שבא לך, אתה מחלל שבת, אתה לא מניח תפילין, אתה עושה מה ש... אז מה אתה בא לתת לנו עכשיו נאום פה, בשם ספר האלוקי, מגיע לכם היהודים לשבת בארץ. הרי אתה בעצמך מורד בספר הזה, אז איך אתה מטיף לנו ללכת לפי חוקי הספר? הרי אנחנו הערבים שומרים הרבה יותר ממה שכתוב בספר הזה ממך. אנחנו לא אוכלים חזיר, אתה כן. אצלנו אנשים מחוסות מכף רגל ועד ראש, ואצלך לא. אנחנו, יש לנו לא תגנוב, אצלך זה לא מעניין. אנחנו, יש לנו חוקים שהם לקוחים מהתורה, אצלך זה לא מעניין. אז מה אתה מטיף לנו מוסר? אנחנו שומרים, אמנם לא את כל מה שכתוב שם, אבל אנחנו הרבה יותר דתיים ממך. הוויכוח היה נגמר, לא הייתה לנו מדינה. אם לערבי אחד היה שכל, בזמן שבן גוריון נעם באום, לא הייתה לנו מדינה. אתם יודעים מה היה קורה? היה כאן איזה מוסטפה, נותן נאום, נפריע לו, אומר לו, מה אתה מביא לנו את הצביעות הזאת עכשיו, נותן לנו נאום דתי. שתהיה דתי, דבר איתנו על התורה, בינתיים אתה מורד בבורא, באיזה זכות אתה מחזיק את הספר שלו בכלל? זה לא היה ממש תלוי בבן גוריון, כי זה במקרה, הסרטון האחרון שראיתי, אחרי שבאתי לפה, היה מדובר שבשנת 648, הקליף שבנה את המסגד בירושלים, כן. והארץ הופתחה לפלסטינאים או לפלישתים או whatever, ל-1300 שנה, שזה בדיוק בשנת 1948. קודם כל אתה, אדון ישראל היקר, אתה עשית עכשיו לא סלט ישראלי, סלט הודי, סלט הודי עשית. רגע, תרשה לי בבקשה. קודם כל אתה עירבת שלושה נושאים שונים והפכת אותם לאחד. תרשה לי לענות לך, לא יודע מה הסרטון, סרטונים הרבה מהם זה שטויות. תשמע טוב, קודם כל לא היה לפני, בשנת 648 לספירה הנוצרית לא היה כזה דבר פלסטינאים. לא, אני יודע. רגע, תן לסיים. לא היה בכלל כזה דבר פלסטינאים. פלסטינאים זה עניין של המאה השנה האחרונות, ערבים, ערבים שבאו... ערבים שבאו מסוריה ומערב הסעודית וממצרים, לא היה כזה דבר, לעולם לא היה אומה פלסטינאית, לא היה להם צבא, לא היה להם דגל, לא היה להם כלום. באו ערבים מסוריה, באו ממצרים ורובם מערב הסעודית. הרבה מהם קוראים להם אל-מסרי, והרבה מהם ידועים שהם באו מסוריה, והרבה מהם מערב הסעודית, ופתאום קראו לעצמם על שם פלסטינה, שזה בכלל שם שהרומאים נתנו לארץ. בזמן שהיה איליה קפיטולינה, הם באו, מה עשו? קראו לזה בכוונה פלסטינה כדי לעצבן את היהודים, כי פלסטינה זה פיליסטין, זה בא מהפלישתים. הפלישתים, העם הזה שהרג את שמשון, והם ישבו בעזה. ככה כתוב, עקרון, עזה, באזורים האלה שם. והם באו כדי לעצבן אותנו, בכוונה עשו דבר, קראו לארץ פלסטינה על שם פיליסטין, פלישתים. זה לא שייך לפלסטינאים. והפלסטינאים רחבו על השקר הזה, והחליטו לקרוא לעצמם פלסטיניין, שזה לא שייך לפלישתים. עכשיו, לא הובטח לערבים שום דבר, כלום. רק מה, כתוב בתורה שמי שעושה ברית מילה, יש לו זכות לשבת בארץ. אבל הזוהר אומר
שכמו שהברית מילה של הערבים היא אינה מושלמת, כי הם רק עושים ברית, הם רק עושים מילה ללא פריאה, אין אצלהם פריאה של העורלה אחרי שהם חותכים אותה, ממילא הברית שלהם אינה מושלמת, והזכות שלהם להיות לשבת בארץ זה רק עד ביאת משיח. שיבוא המשיח, הארץ תחזור רק אלינו וכולי. אבל עוד פעם אני אומר לך, אני רק מדבר עכשיו על מה יכול היה להיות בזמן שבן גוריון עמד עם התנ"ך ביד, וערבי אחד היה קם ואומר להם, רבותיי, אל תיתנו לו לעבוד עליכם. מילא היה חי לפי חוקי התורה, אז אנחנו היינו נכנעים, היינו אומרים בסדר, הוא לפחות בא לנו בשם האל, אבל הוא הרי מצפצף על האל, הוא קומוניסט, מה זה קומוניסט? אנטה-אל. אז ממילא, איך אתם נותנים לו לשפר לנו פה שקרים? אתה יודע מה קורה באום? אף אחד לא היה מצביע בעדנו. לא היו מצביעים בעדנו. לא היה מצביע, לא היו מצביעים בעדנו, הרבה היו משתכנעים מזה. מזלנו, הקדוש ברוך הוא בלבל אותם, והם לא ידעו מה להגיד. טוב, רק נסיים את המזמור. רגע, אני חייב לסיים את המזמור. אני אגיד לכם דבר אחד, הוא היה שמאלני שיותר טוב מהרבה ימנים שיושבים בכנסת היום. שמתי בדף פייסבוק שלי, לפני שבועיים, שמתי רעיון שהיה איתו. רעיון, כן, שמתי אותו רעיון הזה. אתם צריכים לראות איך הוא מדבר נגד הערבים ועל הזכות שלנו לשבת בארץ, ומדבר על התורה גם. ושואלים אותו המנחים, המנחים לא עזבו אותו, רצו להוציא ממנו שהוא מאמין בתורה. על בן גוריון. ובסוף הוא נכנע והודה בחצי הודעה. שכן, התורה מהאל. זאת אומרת, תראו את הרעיון הזה, ואני כתבתי שם, השמאלנים של אז הרבה יותר ימנים משל היום. אם היה חי היום בן גוריון, היה לוחץ להם את היד? הרי הוא אמר שם ברעיון, הם כל חלומם לרצוח את כולנו. לא שייך איתם בכלל שלום. הפרדה כן, שלום לא, אי אפשר לעשות שלום איתם. אין לרוצחים, רוצים לרצוח אותנו. ביום שהם השתנו, נדבר. עכשיו הוציאו איזה סרטון של איזה ערבייה אחת עם אח שימה, שמפרסמים את זה, שמעתי, שהיא שרה איך לרצוח יהודים, והוציאו עוד סרטון איך לדקור יהודים בצורה שהם ימותו מיד. מפיצים את זה בפייסבוק, זה פייסבוק בבעלות יהודית מרשים. אבל שאני אמרתי בושה שיהודיה מתחתנת עם מחבל, סגרו לי את הדף. שומעים את עולם השקר? פייסבוק בעצמו התחתן עם פלישתים. אבל אתם הבנתם מה קרה פה? רגע, אבל חזרה בגוריון. בגוריון מאוד העריך את הדתיים. הוא לא זלזל חלילה בתורה. בזכותו חידון התנ"ך. עוד פעם, יש לך רק פספוס אחד בכל מה שאת מבינה. בן גוריון היה אדם משכיל. מה הפירוש? גם שמעון פרש הוא השריד האחרון מאותו דור שנשאר היום בארץ, אבל הוא היה תלמידו של בן גוריון. הוא מהחילונים שיש להם השכלה כללית ויש להם כבוד לדת, נכון? כבוד יש להם. וזה יאמר לזכותם, כי ודאי שחילוני שעושה כבוד לדת הוא עדיף על אחד שמזלזל בדת, ודאי. אוקיי, אבל אתם צריכים להבין דבר אחד. הערכה שלהם לדת היא לא הייתה כערכה לדת שזה חוקי האל וכולנו מחויבים, לא. הערכה שלהם לדת הייתה בגלל החוכמה שיש בדת. זאת אומרת, כמו שהם העריכו את הדת היהודית בגלל החוכמה שיש בתלמוד ובתורה וכו', ככה הם העריכו את הסינים וככה העריכו את האמריקאים. כל מקום שהייתה חוכמה מבחינתם הם העריכו. לכן לא להתבלבל, זה לא שעכשיו העריכו את הדת בגלל שהם יהודים והם מאמינים שיהודי צריך לחיות לפי התורה. מה פתאום? כי אם זו הייתה אמונה שלהם, אז הם היו שומרים מצוות. להפך, הם לא שמרו מצוות. טוב, בכל אופן, דבר אחד אני רוצה לומר לכם, אם כבר דיברנו על בן גוריון, חייבים תמיד להיות אמיתיים. בין בנוח לך, בין בלא, את האמת צריכים להגיד. שני דברים טובים הוא עשה. אחד, הוא כתב מסמך, הראיתי אותו באחד ההרצאות לפני כמה שנים, בארץ ישראל חייבים לשמור על השבת. כן. גם מאיר דיזינגוף, ראש העיר הראשון של תל אביב, כתב פה אסור תחבורה ציבורית בתל אביב, השבת שמרה על ה... אז שני דברים עשה בן גוריון שאפשר להגיד לזכותו. אחת, הוא כתב את המסמך על קדושת השבת
ודיבר בשבח השבת. אני לא זוכר את כל הלשון שם, אני ראיתי זה לפני כמה שנים, אבל לשיטתו בפרסיה, בפומבי, צריכים לכבד ולשמור את השבת. בבית, איך אומרים, בבית תעשה מה שבא לך, אבל ברחובות, גם מאיר דיזינגוף אותו דבר, כתב מסמך שהוא אוסר על תחבורה ציבורית, למרות ששניהם לא היו דתיים בכלל. ועוד דבר הוא עשה, הוא התיר לתלמידי הישיבות להיות פטורים מהצבא. כל מי שתורתו אומנותו, הוא קבע את החוק הזה. כל מי שתורתו אומנותו, פטור מן הצבא. מאיפה הוא למד את החוק הזה? מחזל. חזל אמרו שמי שעכשיו עוסק בתורה, הוא פטור מן הצבא. אותו דבר חתן. באמת, אם באמת היו רוצים ליישם את חוקי התורה, כל מי שהיה מתחתן שנה ראשונה פטור ממילואים. ואם נגיד הוא התחתן גיל 17 וחצי, דוגמה, או 18, עכשיו שנה ראשונה מהצבא הוא פטור. ילך לשלוש שנים לצבא מגיל 19. לא? שנה ראשונה נקי יהיה לביתו, צריך לבנות את האהבה שלו עם אשתו, לבנות את הבית, מה אתה שולח אותו עכשיו שנה מחוץ לבית? הוא רק התחתן, כן? טוב, רק אני רוצה לסיים את המזמור, ובזה איך אומרים, נכנסנו עכשיו לשנה האזרחית החדשה, בדיוק לפני 5 דקות, נסיים את המזמור. התחלנו את המזמור בשנת 2014, נסיים אותו שנת 2015. שומעים? אז אומר ככה, אומר דוד המלך, קומה השם באבך ינסה בעברות צורריי, ואורה אליי משפט ציוויתה, ועדת לאומים תסובבקה, ועליה למרום שובה. זאת אומרת, כל העמים האלה, הפלישתים שבאים, תעשה בהם את המשפט, ותתרחק מהם. השם ידין עמים, שופטני השם כצדקי וכתומי עליי. תשפוט אותי לפי תום ליבי ולפי צדקתי. ומה עוד? יגמור נערה רשעים, כל הרשעים יחלו מן העולם, ותכונן צדיק. זאת אומרת, תן לצדיק שיהיה יציב ויהיה מושבו איתן, ובוחן ליבות וכליות אלוקים צדיק. הקדוש ברוך הוא אי אפשר לרמות אותו, זה לא שופט בבית משפט, שאפשר לעשות לו הצגות וקצת דמעות, ואוקיי, אוקיי, אני אתן לך על תנאי, תירגע. זה לא עובד ככה, צריך שברוך הוא הכל ידוע, גלוי וידוע, חוקר כליות ולב. אלוקים שופט צדיק, מה זה שופט צדיק? גם צריך לשפוט צדיקים, לדעת מה לתת להם פרס. ואל זועם בכל יום. מה זה ואל זועם בכל יום? כל יום הרשעים מכעיסים את הקדוש ברוך הוא במרידה שלהם, בבקפיות טובה שלהם. אומר ליהודי שבתי, אותי ביני, אותי ביני לבינך, אומר לו, אותי יותר מעניין, יותר מעניין אותי ממך. אומר לו, אותי בני ובמנך, בני היקר, אני נותן לך כרטיס לחיי הנצח, מעניין אותי לנסוע לסופרמרקט. אומר לו, אתה מוותר עליי בשביל השטויות האלה? יש משחק של ביתר, מה אני אעשה? איך אני, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך אותי בני ולאות, יהיו בני ובנכם, שבת היא מקור הברכה, ושאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. מחלליה מות יומת, מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח, ונחרטה הנפש האם ישראל, אוי אוי אוי. איך אפשר שלא להתעלף ששומעים את זה, אני שואל אתכם. ונחרטה, קורטים את הנשמה שלו מעולם הנצח ולא מפריע לו, איך הוא יושן בלילה? איך הוא בכלל נהנה לחלל שבת בזמן שהוא קורא את זה בתורה? מה השאלה? יש הרבה אנשים שלא יודעים שזה כזה גרוע, לא מודעים. אוקיי. זה ייתכן שהאנשים האלה הם בדרגת שוגגים. מי ששוגג אין לו עונש מוות. אבל הם היו אנשים... לא, אני אומרת, הם מתו, אוקיי? אז מה, הם נקרטו? תלוי. מי שלא ידע בכלל מה זה שבת, כלום, גדל בסיביר, גדל בקיבוץ, בחיים שלו לא שמע שיש כזה דבר יום קדוש וכו', אז דנים אותו כגוי. זה נקרא תינוק שנשבע. שואלים אותו, למה לא הוקרת טובה לבורא? למה היית גנב? למה פגעת באנשים? דברים שהוא ידע מחמת שהשכל מחייב. אבל אם הוא ידע שיש כזה דבר יום קדוש,
רק הוא לא ידע את כל החוקים. הוא לא ידע שאסור לכתוב או דברים כאלה. הוא ידע רק שאסור לנהוג באוטו, כמו רוב החילונים. הם יודעים 4-5 דברים, זהו. הוא לא ידע כלום. אז דנים אותו על מה שידע, אבל גם דנים אותו על זה שלא בא ללמוד ולברר. זאת אומרת, הוא לא נקי מן הדין. כי עם הארץ, כל השגגות שלו, בסופו של דבר, אם חושבים על זה, זה הכל מזיד. למה? אם הרופא אומר לי, לך לקורס, שתלמד איך להתמודד עם המחלה שלך, כדי שלא תמות, ככה הרופא אומר לי, ואני לא הולך לקורס, ובגלל שלא הלכתי לקורס, מתתי. אז אני שואל אתכם עכשיו, שאני מתתי בגיל צעיר, אני בא להשם, מאשים אותו, למה לקחת אותי בגיל צעיר? יגיד לי, טיפש, הרופא שלח אותך לקורס, חודשיים היית שם, היית חוזר, היית חי עד גיל 100. אתה הרגת את עצמך, לא אני, אתה השם, אתה רצחת את עצמך. אני רצחתי את עצמי? אתה יודע כמה רציתי לחיות? מה אתה מאשים אותי? אתה השם, למה לא הלכת לקורס? זה בדיוק מה שהשם יגיד לחילונים. יש לך שכן רב, יש לך בן דוד חזר בתשובה, יש לך ערוץ בטלוויזיה 24 שעות דרשנים, יש יוטיוב מלא במיליוני קליפים של תורה, יש דיסקים בכל פינה, יש בית כנסת בכל רחוב בארץ. כל כך הרבה מדברים על זה. איך לא ראית? מה, איפה חיית? אוקיי, אני לא מדברת על התקופה הזאת שבאמת, זה באמת מופיע בכל מקום. לא אמר לפני 20 שנה. את צודקת, שבאמת תנועת התשובה היא התחילה לפני 25 שנה בערך, שאז התחילה להיות יותר מודעות. אבל אל תשכח... היא התחילה עם ארנון יצחק לפני 30... כן, הוא בערך היה לפני 30 שנה התחלה שלו בערך משהו כזה, אבל אני אומר, אני מסביר לך את הנקודה, תשמעי טוב, נכון, התחילה תנועת התשובה בערך לפני 30 שנה, אבל אל תשכחי שעד לפני 200 שנה כמעט ולא היה שום חילוני בעולם. עד משה מנדלסון, כל היהודים בכל העולם היו שומרים, בכל העולם. אחר כך התחילה הידרדרות בארצות אשכנז, בארצות אירופה, בגלל מנדלסון, שהוא הלך לאוניברסיטה של גויים, והבנים שלו כבר התחתנו עם גויות והתנצרו עם גויים תוך 10 שנים. הנפילה של הבנים שלו הייתה מהרגע שאבא שלהם הלך לאוניברסיטה בתור רב אורתודוקסי, ההידרדרות שלהם תוך 10 שנים, כולם התחתנו עם גויות והתנצרו. התנצרו, כי אז הנוצרים לא מסכים להתחתן עם יהודי, אלא אם כן התנצר כמו המוסלמים של היום. ממילא רואים שהתחילה תנועה של הידרדרות נוראית שהסתיימה אחרי השואה ואחרי העלייה לארץ ישראל. זאת אומרת, ההידרדרות הייתה בערך ממנדלסון עד לשואה 140 שנה של הידרדרות. הגענו למצב שטרם פרוץ השואה, נגיד שנה לפני השואה, הסטטיסטיקה הראתה שבגרמניה נישואי התערובת הגיעו ל-80%. היום זה אותו דבר באמריקה, בערך 70%. כן, אז עכשיו אמריקה סביבות 70%. אוקיי, עכשיו דרך אגב גם בארץ יש המון נישואי תערובת. זה לא מספיק עמוד. לא רק עם ערבים, יש נישואי תערובת, יש נישואי תערובת עם סינים ותאילנדים ופיליפיניות ורוסים גויים, המון רוסים גויים הגיעו לארץ. זאת אומרת, יש המון המון נישואי תערובת בארץ לצערנו הרב, לא כמו באמריקה ובאירופה כמובן. אבל מה זה כבר, זה מה נפקא מינה, זה פה כמעט כמו פה, כן? טוב, אז רק נסיים את העניין שתבינו. אז באמת הייתה מין איזו תקופה כזאת שהעם היהודי הגיע לשפל רוחני. זאת אומרת, הייתה שואה, הייתה מאוד חלישות הדעת, אלה גם שניצלו מהשואה, רובם כפרו, כעסו על הקדוש ברוך הוא, הבנים שלהם, הצאצאים שלהם גם כן כעסו על הקדוש ברוך הוא, אפילו הנכדים עד היום כועסים על הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הייתה מין כזה תנועה של מרידה בהשם, כאילו איך עשית לנו שואה? איפה היית בשואה? ממילא זה רק החמיר את המצב. אמנם היו הרבה שיצאו מהשואה ועד רבה נשארו חרדים גמורים, אני מכיר המון כאלה, אבל הרבה מרדו. אבל אז התחילה תנועת, זאת אומרת, היה לנו נגיד איזה 100 שנה, כמה דורות שבאמת היה שפל. בדורות האלה, מי שבאמת נולד למציאות חילונית ולא ידע כלום, אז את צודקת. יכול להיות שהוא תינוק שנשבע, או שיכול להיות שדנים אותו רק על מה שידע. אבל עדיין הדין הוא קשה. מה את חושבת? אפילו היה בן אדם טוב, אבל בסופו של דבר אומרים לו, הרי סבא שלך היה רב. לא הפריע לך לחשוב מה זה אומר? הרי בסופו של דבר גם אלה בתקופת בן גוריון, מה, הם לא קראו תורה, הם לא ראו תנ"ך? מה, הוא לא רואה בתורה שכתובים דברים שאדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב? אדם לא יכול היה לכתוב. אלא מה, התאוות הכריעו.
האנשים לא רוצים להודות בתורה לא בגלל שהם סוברים שהיא אינה אמת. זה מיעוט קטן שלא מאמינים שהתורה היא מבורא עולם. הסיבה היא, אם אני יודע, זה יחייב אותי. וממילא אני אחיה בקונפליקט. אני לא יכול ליהנות מהעבירות שלי. איך אני יכול להודות? לכן אני לא רוצה לשמוע. אתם יודעים כמה אנשים אומרים לי, לא, לא, לא. אני בא ואומר לו, קח דיסק. לא, לא, לא. אני אומר לו, מה אכפת לך? מה זה מפריע? תשמע 10 דקות. טוב, תשמע עוד 10 דקות. טוב, תשמע עוד 10 דקות. לא טוב, תחבא. תזרוק לפח. מה אכפת לך? לא, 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 לא רוצה להתחיל עם זה. אמרתי, למה אתה פוחד שזה אמת, נכון? אומר לי, כן. אני אומר לו, אז אתה רוצה להמשיך לחיות בשקר? זה מה שאמרתי לכם על הרופא. שלח אותך לקורס, הקורס היה מלמד אותך ומציל אותך איך להתמודד נגד הבעיה שלך. רק מה, הוא לא רוצה לבוא לקורס. ממילא הם כן אשמים. רק מה, נכון, אי אפשר להאשים אחד שהוא גדל בשנקין או בקיבוץ, כמו אחד שגדל בתוך הישיבה. נכון, והקדוש ברוך הוא יודע, הקדוש ברוך הוא יודע איך לדון כל אדם ואדם. מה את חושבת, שבין החרדים הקדוש ברוך הוא דן את כולם אותו דבר? לא לכולם יש אותו שכל, לא לכולם יש אותו מוח, לא כולם למדו אותה כמות של תורה, לא כולם היה להם הורים חמים וטובים. פעם הייתי בשיעור בברוקלין, איזה תימני אחד היה צורח ומגדף נגד התורה והרבנים, שונא תורה בצורה נוראית. למזלי, אז עוד לא היו מצלמים את ההרצאות, אני מדבר איתכם לפני הרבה הרבה שנים. ואז, בתוך כדי הוויכוח, אתם יודעים איך זה, שיעורים ישראלים, ברוך השם, פה אתם עוד מנומסים. אבל שם, אתם יודעים, כולם צועקים נגד כולם, חלק בעד המרצה, חלק נגד המרצה. זה אחת ההרצאות שאני ברחתי באמצע. בזמן שכולם התחילו לריב עם כולם, לקחתי את המקרן שקופיות, בלי שהם ישימו לב, חמקתי מהדלת, ירדתי, אבל לפני שברחתי, התימני הזה פתאום שלף לי תמונה שחור לבן, ואומר לי, תראה, בוא תראה מה אני הייתי. הוא מראה לי תמונה, אני רואה אותו עם זקן, שני סימונים, כובע שחור. אומר לי, אני גדלתי בבית, אבא שלי פנאט, כולם חרדים. אמרתי לו, אז איך נהיית ככה? לא הייתי מזהה אותו מיליון שנה, איך שהוא נראה בתמונה ואיך שהוא היה נראה באותו יום. הוא אומר לי, אתה יודע למה אני נהייתי ככה? הוא אומר לי, אני בשבת, אבא שלי היה יושב על הספה, שם את הרגליים ככה על הקורסה, והוא אומר לי, תלמד. היה שם לי את הגמרה, כל הילדים בחוץ שחקים, והיה אומר לי, שב תלמד, שם לו גמרה, והיה ככה מדי פעם פותח את העיניים, לראות אם נרמתי את הראש מהספר. היה לו אבא שעינה אותו, עינה אותו בעין. אחר כך הוא אומר לי, תשמעו טוב, מזל שזה לא מוקלט, איזה חילול השם זה היה, איך שהוא סיפר את זה. הוא אומר לי, בסוף אבא שלי תפס אותי כמה פעמים לא לומד, לקח איזה אבן, קשר לי אותה עם תחבושת כאן, כבדה, שהראש שלי אני לא אוכל להרים אותו. הייתי נער צעיר, לא יודע בן כמה הוא היה, היה ילד או נער. אבא שלי קשר לי את הסלע פה, שאני לא אוכל להרים את הראש מהספר. איזה אבא גאון. מי לא ימרוד? מי לא ישנה את הדת? ילד שעושים לו כזו התעללות. זה מה שהתורה אומרת, ככה מחנכים ילדים? ככה מלמדים ילדים ללמוד תורה? צריך חום ואהבה ומתנות וסוכריות. אז אני מראה לך, אחד כזה, למשל, עכשיו שהוא שונא דת ונלחם בדת, ואחד שסתם נלחם בדת, אין להם את אותו עונש. אז רואים שהקדוש ברוך הוא יודע למדוד, יודע למדוד את נפשו של האדם. אבל מי מאיתנו יעיז לקחת סיכון לסמוך על הנס, שיגיע ליום הדין ויסמוך שהקדוש ברוך הוא יגיד, טוב, איתך אני אקל בדין. אמנם היית מחלל שבת, אבל יש לזה סיבות והשלכות, במקום לדון אותך לקראת, אני אתן לך צ'אנס נוסף וישלח אותך חזרה, רק הפעם תיוולד במאה שערים. מי אמר, מי אנחנו, יש לנו ביטחון? מי ייקח כזה סיכון? הרי מסתכנים פה באובדן של חיי הנצח. מה אתה חושב, זה צחוק? אני חייב לסיים את המזמור. אז תשמעו טוב. אלוקים שופט צדיק ואל זוהם בכל יום. אם לא ישוב, אם הרשע לא ישוב בתשובה, חרבו ילטוש, קשתו דרך ויכונניה. מה זאת אומרת, מי? קשתו של מי? הרשע ממשיך לחדד את החרב שלו כדי לתקוע אותו בלב של הצדיק. קשתו דרך ומתכונן,
ולא הכין כלי מוות. הרשע מכין כלי מוות, חיציו לדולקים יפעל. החיצים, מה זה דולק? דולק אחריו. רודף. אז החיצים של הרשע, במקום ללכת אחרי הנרדף, ייכנסו בלב של הרודף. אמן הכין למרדכי עץ. את מי תלוי על העץ? את אמן. כל מי שבהיסטוריה רואים שהלך אחרי הצדיק, בסופו של דבר כל מה שהכין לצדיק, הוא אכל בעצמו. הנה יחבל אבן, הרשע יצער עצמו לשווא, והרע עמל וילד שקר. מה זה והרע? עמל וילד שקר. מה זה הרע? הרע. מלשון הריון. הריון. כאילו שם את הזרע באדמה, הריון, כן? וילד שקר, יצא מההיריון, כל התכנונים שלו וכל ההשקעה שלו, כדי לגדל עוד יותר את השקר. בור קרא ויחפרהו, קרא בור הרשע והעמיק אותו, חופר, ויפול בשחת יפעל, ויפול הרשע במלכודת מוות שעשה. ישוב עמלו בראשו, כל העמל שהשקיע כדי ללכת על הצדיק, הכל בסוף יבוא נגדו ביום הדין. ועל קודקודו חמסו ירד. מה זה קודקוד? הראש שלו. מרכז הראש, קודקוד. חמסו ירד. מה זה כל המעשים הרשעים שלו? ירד לו על הראש בסופו של דבר. עודה אדוני כצדקו, אני מודה לקדוש ברוך הוא על הצדק שלו במשפט, ואז אמרה שם השם עליון, ואני אזמר לקדוש ברוך הוא שהוא העליון. מסקנה של המזמור הזה, קודם כל, אדם שהולך למלחמה, חייב שיהיה לו אמונה. חייב שתהיה לו אמונה. חייב שתהיה לו ביטחון בהשם. הוא צריך לדעת שכרגע אמנם ידך על התחתונה, אבל איך אומרים החילונים? צוחק מי שצוחק אחרון. אם הייתי יכול, הייתי מכניס את המשפט הזה בפרקי אבות. משפט חילוני. איך אומרים שיהיה להם נציגות בכנסת? למה? כי זה משפט פיקח. איך אומרים את זה באנגלית? יש לזה איזה משפט באנגלית גם כן. כאילו צוחק מי שצוחק אחרון. Who laughs last? Who is the last best? זה שצוחק בסוף, צוחק הכי טוב. באנגלית זה לא כל כך משכנע. בחילונית זה עדיף, זה צוחק. פעם אחד היה בדרשה, מתווכח, עושה צחוק, הורס את הדרשה בכוונה. אמרתי לו, תשמע טוב, אתה יכול לצעוק, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. יבוא יום שאתה ואני ניפגש שוב בעולם האמת. ואז אתה תצעק לי, תעזור לי, ואני אעשה לך ככה. כמו שאתם אומרים, צוחק מי שצוחק אחרון. לכן אני אומר לך עכשיו, תפסיק להפריע לשיעור, כי יגיע היום הזה, אתה תראה שזה יגיע. ובאמת הוא נבעל, הפסיק. הפסיק. אתה לא רוצה להשתנות, אל תשתנה, אני לא בוס שלך, אני לא מחליט לך. למה אתה מפריע לאחרים? לא רוצה שאחרים יקשיבו, בוער לו. למה? חס וחלילה שאחרים יהיו צדיקים ואני אשאר ככה. אז אם מלך שחוק פינו, ולשוננו רינה. עכשיו, שאלות ותשובות. שנת 2015 התחילה, אני במצב רוח חדש עכשיו. יש קודם שיקרה תומורו, היום, משהו בניו יורק. בקודם אומרים שיקרה היום? אולי כבר קרה. אנחנו כבר יותר משעתיים וחצי יושבים פה. קודם כל כבר קרה משהו גדול בעולם, אף פעם לא הסכמתם לשבת שעתיים וחצי רצוף. אז כבר קרה משהו גדול מאוד. עכשיו, למה אני החזקתי אתכם היום כפול מרגיל? כי יש לי טיסה ללוס אנג'לס עוד כמה שעות. עכשיו אמרתי, אני לתכנן לישון הלילה לא יושן. מה אני עכשיו אלך יישב באיירפורט 4 שעות? ככה אני אחזיק אתכם, שתחזיקו לי את הזמן כמה שיותר. אני אומר, אני אחזיק אתכם כמה שרק אפשר, ואני אלך ישר, אכנס לסקיוריטי. טוב, עכשיו נדבר על מה שקורה בארץ.
קודם כל, אנחנו לא, אני לא מדבר על מנת לפגוע באף אחד. לא, אף אחד. אני לא. No, what happened this week, it's like you gave a share for 2 hours, then I go to the store, I see you eating McDonald's. Right. אז הוא שואל כאן, ידידנו היקר, נתרגם את השאלה שלו לישראלים בארץ. הוא שואל, אומר, אתם החרדים, אתם נציגי החרדים, אתם כביכול אמורים להיות אור לאומה, כנציגי העם, שרבנים הכניסו אתכם לממשלה וכו', ואתם מתנהגים כמו כופרים הכי גדולים שיש, חוסר כבוד, שקרים, תחכים. אז הוא אומר, זה כמו אחד שנותן דרשה עכשיו על אוכל כשר, אחרי רבע שעה מוצאים אותו אוכל במקדונלד. אז איזה מין דבר זה? זה כמו רופא שבא נתן דרשה לא לעשן ויוצא החוצה מדליק סיגריה. מה שווה כל הדרשה? כן, ברור. זה ברור. אין. תמונה אחת שווה 1,000 מילים. תמונה גם יכולה למחוק 1,000 מילים. תמונה אחת, נגמר הסיפור. אז הנקודה היא כזאת. קודם כל, אני לא בא לשפוט אף אחד. אני רוצה להגיד לכם שתבינו, שתבינו. אני יודע דבר אחד. אם כל אחד ואחד מאיתנו היה בכנסת, סביר להניח, לא יודע, אולי לא, אולי אני טועה, אבל סביר להניח שאף אחד מאיתנו לא היה יותר טוב מאלה שעכשיו יושבים שם בכנסת. זה צריכים להיות אגונים ולהודות על האמת. כי הניסיון שם הוא ענק, ענק, ניסיון ענק. אתם יודעים כמה מרוויח חבר כנסת? זה שאמור להחליף עכשיו את דרי, שמעתי 120,000 שקל לפגרה. יש עכשיו חודשיים חופש, חודש עכשיו הוא יהיה בכנסת. אבל הם מרוויחים 30,000 בחודש. 30,000 מה? 30,000 שקל, לא דולר. אז אני אומר לכם, טוב, טוב. בסדר, 30,000 ומשהו שקל. זה נט, זה נט. חוץ מזה יש להם הוצאות על מיסים. כן, ויש להם נהג ווולבו. לא משנה, 30,000, 50,000, זה כבר לא הרבה. זה לא משנה, זה כבר לא, אין הבדל גדול. אני מנסה רק להגיד כזה דבר. קודם כל, המשכורת היא שמנה, אבל המשכורת זה גרגיר לעומת הפיתויים שיש מהצד. אתם צריכים להבין שאתה נהיה בפוליטיקה, נהיה לך כוח שאף פעם לא היה לך. זה מביא לך שחרון חושים. אתה פתאום אחראי על קבוצה של 50,000 איש, על 100,000 איש. אתה פתאום תחליט מי יסיע את הילדים לישיבות, אתה יכול להחליט מתי, איזה חברת אוטובוסים תזכה במכרז, אתה יכול להחליט איזה נשק יקנו לצהל השנה, איזה מטוסים יקנו מאיזה מקום. זו החלטה שלך, זה לא דבר פשוט. אתה פתאום נהיית נציג מובחר. למשל, אמיר פרץ, הוא לא היה איזה גנרל בצבא. פתאום הוא נהיה אחראי על הצבא. יושבים שם פייטרים, כל מיני כאלה עם צלשים, כל מיני רבי אלוף ותתי אלוף ואלופי משנה, והוא נהיה הבוס שלהם. אמיר פרץ משדרות, שהיה פעיל חברתי, שנלחם נגיד כבעד העניים ממפלגת העבודה, פתאום נהיה בוס במסגרת הפוליטיקה, שלא, רגע, בזכות הפוליטיקה שלא תמיד מניח, לא תמיד יש בה היגיון, כן? ופתאום הוא נהיה אחראי על הצבא. זה דבר מדהים, שאדם כזה שלא היה לו מושג בצבא, פתאום שולט בצבא של מדינה שהיא בסכנה הכי גדולה בעולם. זה לא דבר פשוט. עכשיו, במסגרת תפקידו, יכולים היו להציע לו מיליארדים של שקלים שוחד, כל מיני דברים, רק מה שתרצה, 100 מיליון פה, 20 מיליון שם, תחליט שאתה קונים, את המטוסים אתם קונים מהחברה הזאת ולא מפה. על כל מטוס שישראל תזמין זה 50 מיליון דולר, אנחנו נותנים לך מיליון דולר על זה שאתה אישרת לנו את העסקה. חברות אמריקאיות, הם שולחים אנשים משומנים בכסף, בלשון חלקלקה. עכשיו שר הביטחון אומר, מה ההבדל? זה מטוס קרב טוב, זה מטוס קרב טוב. אם הוא מושחת או שהוא לא מספיק חזק ביצרים שלו, כל החיים שלו עבד, עשה מיליון דולר. 40 שנה, חסך מיליון דולר. פתאום יושב לו איזה אמריקאי עם הסיגר, אומר לו, תחליט שאנחנו מוכרים לצבא את המטוסים, כל מטוס שנקנה אוטומטית מיליון דולר עובר לך לחשבון, הנה פתחנו לך כבר את החשבון. שים את המספר, את הפרטים שלך, פסוורד, מספר סודי, ככה זה עובד, מה אתם חושבים? עכשיו, ברוך השם, בזכותו, אדרבה, בגלל שהוא לא היה מומחה, כולם צחקו עליו, הוא הוציא את כיפת הברזל. צחקו עליו, כיפת הברזל. סופו של דבר, הוא לחץ שתהיה כיפת הברזל, ודווקא אחד שהיה בור בענייני צבא, גרם לדבר הכי טוב שקרה ב-20 שנה האחרונות בצבא. וכל המומחים למיניהם שזלזלו וצחקו, כולם טעו.
ככה אמר לי איזה אחד פעם שהוא היה בבורסה. אמרו לי, זה אשף בבורסה. חברנו לאט לאט, ואז יום אחד הוא סיפר לי סיפור. הוא אומר לי, אתה זוכר את המפולת שהייתה ב-87? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, אתה יודע, לפני המפולת היו כמה שנים, כל מי ששם כסף בבורסה, זה עלה. רק עלה. אין כזה דבר יורד. כל יום עולה, עולה, עולה. כל המפגרים הרוויחו מיליונים, רק אנחנו המומחים לא הרווחנו כלום. היה לנו תקופה שחורה לפני המפולת. אמרתי לו, איפה ההיגיון? אומר לי, הטיפשים, הם לא מבינים מה זה בורסה. הם לא יודעים שזה יכול להתמוטט ברגעים פתאום. פתאום זה יורד 1,000 נקודות, למחרת עוד 500, למחרת עוד 1,000, גמרנו. כולם בעלה, כולם מוכרים, הכל מתמוטט. אנחנו ידענו שזה הכל בלון. וידענו שזה חייב להתפוצץ כל רגע. אז חשבנו, מחר יתפוצץ, שבוע הבא יתפוצץ. אנחנו לא יכולים להשקיע ופתאום זה נופל, 20% במכה ייפול. אז לא קנינו, קנינו בקצת קצת. אלה שלא מבינים, ראו, היום הם שמו $10,000, למחרת נהיה 10,500. שמו היום 20,000, למחרת נהיה 22,000. אמרו, אז יופי, מה אני רק צריך? קונה מניה כזאת, קונה, רק עולה, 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 עולה. שם $1,000,000, למחרת נהיה 1,050,000. מחכה עוד יום, נהיה 1,100,000. מחכה עוד יום, 1,130,000. מחכה עוד יום, 1,200,000. אנשים עשו מיליונים. ואז זה התמוטט, וירד הכל יותר גרוע מה שהיה. אז הוא אמר, אבל תדע לך, אני מכיר מישהו, שבזמן שכולם היו מרוויחים און, 30-40% על הכסף שלהם בחודש, הוא לא היה גרידי, לא היה, איך אומרים בארץ, חמדן. הוא לא היה חמדן. הוא לקח כסף, הוציא מהחשבון שלו כספים, וקנה בניינים. קנה, ואז היה ריל אסטייט מאוד נמוך, מאוד מאוד בזול. היית קונה בניין $400,000 אז, במנהטן. זיל הזול היה. הוא קנה בניינים, אמרו לו, משוגע, כמה תרוויח שכר דירה מהבניינים? הכסף ששוכב על הבניין מביא לך 10% בשנה. פה אתה מרוויח 30% בחודש, טיפש. אמר, אני רוצה נדלן, זה לשריין לטווח ארוך. זה עכשיו בשפל, אני קונה בבניינים. כולם נמחקו לאפס, והוא נהיה לו בניינים ונהיה מיליארדר. והיום זה שווה פי 20, פי 30 ממה שהיה פעם. ויש איזה אחד אפולאי, שפעם בא אליי לשבת, אומר לי, היה לי $18,000,000. נסעתי לארץ, אז לא היה כמו היום, אינטרנט, טלפונים, ביפרים, כל הדברים האלה. נסעתי לארץ! נסעתי עם 18 מיליון, חזרתי עם 6 מיליון. עכשיו הוא היה בארץ. לא, הייתה התמוטטות, הכל היה בטלפונים. צריכים להשיג את הברוקרים, אי אפשר להשיג אותם. עד שהשיג את הסוכן להגיד לו למכור, הכל ירד, לא נשאר לו כמעט כלום המסכן הזה. בסופו של דבר הוא המשיך עוד כמה שנים, ירד לו למיליון. וככה הוא התרייאש מהכל, עשה עלייה לארץ ונגמר הסיפור. אתם רואים מה קורה? איך אומרים? השם מרים, משפיל גאים עדי ארץ, מגביה שפלים עד מרום, משפיל גאים עדי ארץ. עכשיו אני אספר לכם, אם כבר דיברנו על הבורסה, סיפור שלא שמעתם מימיכם. רגע, רגע, נגיע לפוליטיקה. הוא בלחץ על הפוליטיקה. תשמעו טוב, מחר אין עבודה. להירגע, אין עבודה מחר. להירגע. אומר ככה, תשמעו טוב, שני חברים היו בישיבה. תשמעו, סיפור מדהים, מדהים. שני חברים היו בישיבה, ואחד מהם, כל הזמן אמרו לו, לאחד מהם שהיה למדן והיה מתמיד, אמרו לו, למה אתה חבר של הלוזר הזה? זה לא מתאים לך, אתה מתמיד, לומד וזה, והוא מה? הוא לא כמוך, הוא לא ברמה שלך. אמר להם, תשמעו טוב, הבן אדם הזה לא פגע בי, לא פגע בי בכלל, אתם שומעים? רק שנייה, אומר, לא, הוא לא פגע בי, נכון, אז הוא לא למדן כמוני, הוא לא לומד, הוא לא לומד ברמה שלי, אבל מה הוא עשה לי רע? למה אתם מדברים עליו לשון הרע? רק בגלל שהוא לא מוכשר בלימודים והוא לא ברמה שלי מבחינה רוחנית, אז אני צריך להפסיק להיות חבר שלו? וההורים שלו ומפעילים הלחצים והוא נשאר נאמן לבחור הזה. גדלו ככה, גמרו כיתה י"ב, החבר הלא כל כך מוצלח עזב את הישיבה והלך לעבוד. והלמדן המתמיד נשאר בישיבות.
נשאר, למד, התחתן, נולדו לו ילדים, טוב. כעבור כמה שנים, הם נפגשים ברחוב. זה מעשה שהיה בארץ, שמעו, זה מעשה מדהים, אפשר לעשות סרט על הסיפור הזה. כעבור כמה שנים נפגשו ברחוב, האיש עסקים הלך, מראה לו כמה הוא מרוויח בסטייטמנט, והתלמיד ישיבה אומר לו, אני בקושי יש לי מה לאכול, אולי אני אקח מהבנק 50,000 שקלים, ואתה תשקיע בשבילי, אני אקח הלוואה. אומר לו, לא, תשמע, אני לא רוצה אחריות על הכסף שלך. אומר לו, למה? אתה רק מרוויח, תעזור לי, אנחנו חברים מילדות. הוא חשב, חשב, אמר לו, בסדר. זה רץ לבנק, לקח הלוואה, נתנו לו 50,000 שקלים, נתן את זה לסוכן, למחרת התמוטטה הבורסה. שומעים? למחרת התמוטטה הבורסה. כל הכסף שהוא נתן לו, למחרת, מודיעים בכל מקום, הבורסה התמוטטה בניו יורק, אנשים מתאבדים, קופצים מחלונות. הוא מתקשר לסוכן, 1987, היה רק טלפון כזה, אתם יודעים. אין תשובה שבוע. במשרד שלו אין תשובה שבוע ימים. כל יום הוא מתלפן, האברך המסכן הזה לקח הלוואה, מאיפה הוא יחזיר 50,000 שקלים? בימים של אז, לירות אולי, לא יודע כמה זה היה. באיזה שנה? 1987. מתקשר אליו, אחרי שבוע מרים את הטלפון. אומר לו, תשמע, אני לא מתקשר לאשים, אני יודע שזה לא אשמתך, ואני ביקשתי ממך, אני רק רוצה לדעת אם נשאר לי משהו. אומר לו, או, זה אתה? אל תדאג, השם אוהב אותך. עוד לא הספקתי להשקיע את הכסף שלך. אני נמחקתי, אני גמור, אני כל החיים שלי לא אוכל להחזיר לאנשים מה שאני חייב להם, ורוטפים אחריי, ואני צריך לחיות בסתר, אבל את הכסף שלך לא השקעתי. אתה יכול לבוא אליי למשרד בשקט, תבוא בזמן כזה וכזה, וניתן לך את כל הכסף. הוא רץ, תודה, אני כל כך מצטער, לא נעים לי ממך שאתה הפסדת, אבל איזה מזל בשבילי, מאיפה הייתי מחזיר את זה לבנק? לקח מהר את הכסף, אמר, עזוב אותי מבורסה, רץ לבנק, שילם את הכסף. כעבור כמה שנים, הוא מקבל טלפון. אומר לו, מה נשמע, מה שלומך? בוא, תבוא אליי למשרד, אני צריך לדבר איתך. אומר לו, מה איתך? מה, אתה חזרת למשרד? אומר, כן, השם עזר, לאט לאט בניתי את עצמי וחזרתי לעצמי. תבוא אליי למשרד, יש לי בשבילך בשורות טובות. הוא נכנס למשרד, אומר לו, מה קרה? אומר לו, תשמע, אתה זוכר שנתת לי את הכסף? והתקשרת ואמרת לך שלא השקעתי את הכסף, אז האמת שכן השקעתי את הכסף, וזה נמחק. ירד כמעט לכלום, לכמה מאות שקלים. ואני לא היה לי לב להגיד לאברך ישיבה שלקח הלוואה מהבנק שגדל איתי וכל החיים אמרו לו לעזוב אותי, לעזוב אותי, לעזוב אותי, ותמיד היה לי נאמן. איך אני אתן לו להפסיד? אז אני כבר הייתי מופסד מיליונים, אמרתי מה זה עוד 50,000 שקלים, אני כבר לוקח על עצמי את הזה, ונתתי לך את הכסף האחרון שחסכתי, נתתי לך, ושכחתי מזה. יום אחד אני בא למחשב, אמרתי, מעניין אם בכלל, מה מכל המפולת, מה נשאר? אני מסתכל ואני רואה שהמניה הזאת שאנחנו קניתי בשבילך, התחילה לאט לאט לעלות, עלתה, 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 יום אחד חברה אחרת קנו אותם. זה עלה באלפי אחוזים, התחיל לעלות, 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 חזר, כל מה שהיה, הנה לך, מראל מוציא לו, 70,000 שקלים רווח, זה החלק שלך, כך אומר לו. אומר לו, אני מצטער, אני לא יכול לקחת את זה. אתה כבר שילמת לי את הכסף שלי. זה כסף שלך, אתה הרווחת. אתה קנית אותי החוצה. אומר לו, מה פתאום? המניה נשארה שלך, אני נתתי לך סתם נדבה בלי שתדע. אבל זה הכסף שלך, אני לא יכול לקחת את זה. זה על שמך, הכל פתחתי את החשבון שלך. אומר לו, נעזוב. הם התחילו לריב, הגיעו לבית דין. הגיעו לבית דין, תראו איזה עולם שאנשים יש להם יראת שמיים ותורה. מה פסקו הבית דין? אמרו לה, הוא, אתה צודק, הוא רוצה לתת לך את הכסף, זה לא גניבה. הוא נתן לך מתנה, אתה לא ידעת, הנה, הכסף שלך הרוויח. בכסף הזה הוא חיתן את הבת שלו, את הבנים, את הבנות, זה היה הרבה כסף אז. וכל החבר שכולם אמרו לו, תתנתק ממנו, לעזוב אותו, הוא לא ברמה שלך, כל הישועה שלו באה ממנו. בעזרת השם, ואנחנו ניפגש בעזרת השם, מה? מתי? יום רביעי? לא, יש לנו הרבה זמן. אני נוסע לבלגיה ונוסע לארץ, אנחנו נתראה אולי חודש. מתי הפעם הבאה? תחילת חודש הבא. תחילת חודש הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.